בוקר טוב. רעיון שנערך בתאריך 23 לדצמבר 24 עם תת אלוף בדימוס איציק אמיתי ז'טלני בביתו שבתל אביב. איציק סיים את בית הספר לטיסה כנווט קרב במרץ 1971 והוצב לטייסת 201, טייסת האחת. הוא שירת בטייסת כאיש צוות אוויר סדיר עד אוקטובר 1974, ובמהלך תקופה זו לחם כנווט בכיר גם במלחמת יום הכיפורים. לאחר סיום המלחמה למד בטכניון הנדסת אלקטרוניקה, ולאחר סיום הלימודים מונה לסמ"ט ב' בטייסת. שימש כראש מדור א', עליונות אווירית במחלקת מבצעים, תפקיד אותו מילא גם במלחמת לבנון הראשונה. איציק שימש כמפקד מגמת יסודות בבית הספר לטיסה, ראש מחלקת תואר, תכנון וארגון במטה חיל האוויר, מפקד כנף 2 וראש להק כוח אדם. איציק, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. יצחק אמיתי ז'טלני בשמי הלועזי מבית בית. אנחנו בהמשך ניגע בזה אולי למה אמיתי ולמה ז'טלני. יליד תל אביב 1951, רחוב מקווה ישראל 15, בן לשמחה ושרה ז'טלני, הגיעו לארץ מפולין 1935, נטעו כאן יד ורגל. שתי אחיות מנוחות גדולות ממני, עזרו מאוד בגידולי ואני חב להם כל מיני חובות כאלה או אחרים של חינוך וסודות חיים, וילדות טובה. הורים ממצב כלכלי כזה בינוני מינוס, לא היה חסר אף פעם אוכל בבית. אבא שעם העלייה עבד בבניין, נהג במשאית, חטף 3 כדורים ליד מגדל צדק, ירד מהמשאית והפך להיות סוחר, בעל חנות. ואני כאן במקווה ישראל מגיל 0 עד פחות או יותר גיל 17, גדל בשכונה, שכונה נהדרת, מעורבבת ומעורבת מיוצאי הרבה מאוד מדינות בעולם, גם מהמזרח, גם מהמערב, גם מהדרום, דבר שבאופן עקיף למדתי אחר כך בהמשך חיי, מאוד סייע לי להכיר תרבויות אחרות, כללות בכל מיני ניבים וסוגים, משחקי שכונה וכדומה. התחנכתי בבית ספר אחד העם, קרוב מאוד לבית, בית ספר שהקים הרבה מאוד בוגרים טובים בהיסטוריה של מדינת ישראל. היום הוא באופן מפתיע או לא בית אולפנה לבנות חרדיות, נגמרו כאן הבתים בשכונה הזו. כשאני אומר השכונה הזו זה משום שאני בעצם חזרתי לגור כאן לפני מספר שנים, כלומר סגרתי איזשהו מעגל מבחינת מקום מגוריי, ואני מאוד מאוד שמח על כך, ואני מדי פעם חולף ליד בית הספר הזה, ומסתכל קצת בנוסטלגיה, למרות שאני לא לגמרי טיפוס נוסטלגיה עד הסוף. בית הספר והשכונה אין ספק שהיה להם תהליך מאוד מהותי בעיצוב שלי, החל מהמורים שלי ובפרט המחנכת שלי תמר כהן, שחינכה אותי 5 שנים, קנתה לי ונתנה לי המון יסודות והמון דברים באופי, באישיות, שהשלימו מאוד את מה שקיבלתי הרבה בבית, בית אגב עם הרבה מאוד ספרים, שהם הרבה תולדה של מה שהאחות שלי נתנה ומה שהוריי נתנו, ובית ספר שהיה בו בית תלמיד שנתן פעילויות אחר הצהריים, אז עדיין לא היו מתנסים, בבית התלמיד הזה לימד אותי לעשות צעד וחצי בכדורסל, לשחק פינג פונג, לראות סרטים, לשחק סטנגה וכדורגל, ועוד הרבה מאוד פעילויות שגם עניינם ספורט וגם עניינם הרבה מאוד תרבות. מסיים את בית הספר היסודי שלי 1965, ועובר להתחנך בגימנסיה הרצליה. גימנסיה הרצליה ולא עירוני א', שהיה בעצם התיכון של האזור, של השכונה. הוריי קיבלו שם איזושהי מלגת לימודים שעזרה לממן את שכר הלימוד של הגימנסיה. שם התוודעתי לקבוצת אנשים שלא הכרתי קודם, או תבוסת חברים וחברות
שלא הכרתי קודם, אנשים יותר מהצפון של תל אביב, אנשים יותר משכונות הפריפריה. למדתי גם לראות כמה אנשים שיש להם עושר לא מועט בביתם, וגם זה השלים לי את הפתיחות, את החינוך, את ההשכלה, את ראיית העולם לעומת השכונה שבה אני גדלתי באזור מקווה ישראל. והגימנסיה עצמה הייתה גימנסיה יחסית נוקשה מבחינת חינוך, לא לגמרי הבינה את נפש הילדים של הנערים והנערות של סוף שנות ה-60, אבל בכל אופן יצרה וחינכה וגידלה דור של אנשים שהתגייס נהדר לצבא, עשה יפה הרבה בהמשך חייו. אני חושב שאף אחד מאיתנו חס ושלום לא נהיה קרימינל, אני חושב שיש לנו כמה אנשים שהם ממש אשיות בתחום המתמטיקה והפיזיקה, ובכלל אנשים טובים בכל אורך הדרך. בגימנסיה שיחקתי המון כדורסל, הייתי בנבחרת הכדורסל של הגימנסיה, שיחקתי בהפועל תל אביב בנוער ובנערים שלהם, גדלתי הרבה על הספורט, והספורט הפך אותי מנער שמנמן שרץ לאט מאוד, לנער יותר רזה, יותר מוצק, שרץ בצורה בינונית. שום דבר בחיים לא הפך אותי להיות אצן טוב. המורה שלי להתעמלות תמיד התגאה ששיפור המהירות שלי בריצת 100 מטר מכיתה ט' עד כיתה י"ב היה ממש איזשהו שיא עולמי, איך שהצלחתי לרדת בזמן הריצה. סיימתי את י"ב אחרי שבעצם במהלך 4 שנים בגימנסיה חווינו את מלחמת ששת הימים, מלחמה שבעצם בה חפרנו שוחות בשדרות קרן קיימת, היום שדרות בן גוריון. השוחות האלה סיפרו לנו בהתחלה שהם לטובת מיגון האנשים שאין להם מקלטים בבית, שיהיה להם היכן להסתתר מפני הפצצות המצריות. אחר כך הייתה גם איזושהי סיבה שהם היו גם איזושהי הכנה לאיזשהם קברים המוניים במידה ויהיו הרבה מאוד חללים בתל אביב. אני מציין את העובדה הזאת קצת לאפיין את התקופה הזאת שלפני ששת הימים, שמדינת ישראל הייתה בחרדה די קיומית, אני בכיתה י' וזה אפילו אישרה טיפה עלינו. עוד בגימנסיה הרבה מאוד חיי חברה נהדרים, אני באופן מפתיע או לא מפתיע מכיר שם את אשתי לעתיד, שהייתה לסירוגין חברה שלי במהלך הלימודים, את רלי. אחר כך בנינו בית בישראל, אבל זה בתהליך יותר ארוך ויותר מאוחר. בגימנסיה מטבע הדברים, בשנים היותר מתקדמות, י"א י"ב, כבר יש את המחשבות המאוד רציניות על צבא. אני גם שייך לדור שהרבה דיבר ושוחח והתעסק בצבא, והסיפורים על הצנחנים של שנות ה-50 ועל 101, שלא נדבר על חיל האוויר של מלחמת ששת הימים, שזה חיל שמקבל האדרה מאוד מאוד חזקה, ולצידו מבלי שום רגשי נחיתות גם השריון. הספר חשופים בצריח השפיע עליי השפעה מאוד מאוד חזקה, ממש מאוד חזקה, עד כדי שבמהלך הזה של כיתה י"ב, לאן אני אהיה בצבא, מה אני אעשה בצבא, בעצם קו המחשבה שאני אהיה בשריון כנראה, משום שטייס, וואו, זה משהו נהדר, נהדר כזה, גם ב-A, גם ב-א', שאני לא בטוח שהכישורים שלי הם מספיקים טובים להיות כזה, כי ראיתי את כל הסרטים על כל טייסינו המעוללים של ששת הימים שהפילו וניצחו את המלחמה ב3 שעות, והם גם קיבוצניקים כאלה שיודעים לנהוג במחרשה, וגם לנגן בגיטרה, ועוד כל מיני תכונות שלאו דווקא בייחוד אפיינו אותי, ואז אמרתי, וואו, כנראה אני אהיה בשריון. ובמהלך באמת כיתה י"ב, כל הבנים מדברים, מה גם שלצידנו ישנם גם אנשי הפנימיה הצבאית, מחזור א' של הגימנסיה הרצליה, שהם חבר'ה צבאיים מאוד, לומדים בבוקר, באים עם עיניים טרוטות לכיתה, בקושי מספיקים לעשות את השיעורים, אבל מתמידים ומצליחים, וגם הם משרים עלינו כמובן כל אלה שמסביבם, גם קצת מאווירת הצבאיות, ומה צבא ואיזה צבא ולאן צבא. והנה אני מקבל את המעטפה, וואו, להגיד המיוחלת, הבלתי מצופה אולי הזאת, אז קיבלו מעטפה עם כל מיני פרוספקטים של חיל האוויר,
כל הכותרות בפרוספקטים היו הטובים לטייס, והיה כזה איזשהו פתק מצורף שנמצאת מבחינת תכונותיך האישיות, מתאים להמשך מבחני המיון של קורס הטייס. י"ב מתמטית פיזיקלית, מגמה ריאלית, 5 בחינות בגרות די מרכזיות, די רציניות. למדנו ברצינות עם מעבדות, עם חבר מורים שהוא ידע לדרוש מאיתנו. זוכר את בחינת הבגרות בפיזיקה שמוציאים אותי כי גידלתי זקן, ואמר לי מנהל בית הספר, אצלנו זה לא נהוג לגדל זקן, תחזור לבחינה הבאה תבוא כבר בלי. סתם כדי להמחיש קצת טיפה את אווירת הגימנסיה ואת איפה ומה אנחנו היינו, הדור הזה של החיפושיות, האבנים המתגלגלות וכל מה שמשתמע מכך. ואני כנראה עתיד להתגייס באוגוסט, כי אני יליד מאי, והוריי, אני לא יודע בדיוק אם משכנעים אותי, הם אומרים לי, אתה מתאים לעתודה אקדמית, לך לעתודה. אז אני נרשם לעתודה, ורוצה ללמוד הנדסת אווירונאוטיקה, כי מחוז ילדותי כל הזמן הוביל אותי לתעופה. בניתי דגמי מטוסים, מנייר ומבלזה, והייתי בקלוב לתעופה לישראל, הייתי רוכב על האופניים לשדה דוב לראות מטוסים ממריאים ונוחתים, אהבתי. אז הנדסה אווירונאוטית נראתה לי די טבעית ודי אמיתית, נרשמתי. דבר אחד, יתרון גדול זה שזה נתן לי, דחייה במועד הגיוס מאוגוסט, ישר בתום הלימודים, לאזור אוקטובר-נובמבר. ניצלתי את התקופה הזאת ועבדתי בבניין של כל מיני כאלה מבנים מפיברלס, שיצקו אותם ועשו אותם בהרצליה פיתוח, דהיום, אז היה אזור תעשייה די מוזנח, חסכתי כסף, ונסעתי עם 2 חבריי, אירה ויובל, לטיול של 5 שבועות באירופה, Europe in $5 a day, היה ספר של ארתור פרומר כזה, זה היה התנ"ך, איתו נסענו, איתו הסתדרנו, פיצה ליום, שינה בקרונות רכבת ברכבות הלילה, אוי זה היה כיף, כיף של צעירים, חסרי דאגות, ללא שום תרדה, אלא רק מה נאכל מחר בבוקר. חזרתי לארץ. באותו זמן אתה כבר יודע שאתה מתגייס לקורס טייס. לא, עדיין לא. חזרתי לארץ, ואחותי, אני זוכר, אורלי בישרה לי, יש פה מכתב שמודיע שלא התקבלת לעתודה, מועד הגיוס שלך 19 באוקטובר 1969, הולכים לצבא. בסדר, הולכים לצבא, כנראה שריון, למרות שאני יודע שיש לי כזה זימונים למבדקים לקורס טייס, אבל אני לא אעבור אותם. מה, זה דברים מסובכים שם בכלל, כל העניינים האלה. מגיע לתל השומר, 3 ימי מבדקים, עובר אותם בדיעבד, אני יודע אפילו בצורה יפה, טובה, ומחכה עכשיו לגיבוש. אז את הגיבוש לקורס טייס עושים שאתה בעודך חייל, לא כמו היום שעושים את הגיבושים במהלך כיתה י"ב, אתה כבר חייל, גיבוש לקורס טייס של שבוע, טרטור אמיתי, אז עוד טרטרו, אולי לא כמו בשנות ה-50, אבל עדיין טרטרו, כל מיני כאלה הקפצות בלילות עם מעט שעות שינה, להעביר את המעל מצד ימין לצד שמאל, לסחוב קורות, וכאשר כל הזמן מסתכלים עליך, בוחנים אותך לראות איך אתה עומד במאמצים ואיך אתה עומד בדרישות, אם אתה מקטר יותר או מקטר פחות, וראה איזה פלא, עברתי את הגיבוש. אני עובר את הגיבוש, ביום האחרון של הגיבוש, או האחד לפני, אחותי אורלי מתחתנת, זה זכור להיות בצורה מאוד מאוד חזקה, כי אני מהגיבוש של קורס טייס, מחוויה כזאת יחסית מאומצת, נוסע לתל אביב לאפטר בשעה 2, ונמצא, הוא נוכח בחתונה של אחותי, חוזר חזרה באמצע הלילה אל הגיבוש הזה, או אל סוף הגיבוש הזה, עם הבשורה שעברתי אותו, ומתחילים את קורס טייס. קורס הטייס, נובמבר 1969, קורס 65. קורס גדול, קורס של קיבוצניקים. קיבוצניקים הם המרכיב המהותי בו, עם מעט עירוניים. קיבוצניקים מזלזלים בעירונים, רואים את זה. אתם לא בדיוק, ואנחנו המובחרים, ואנחנו הטובים, והסיכויים שלנו לסיים הם יותר גבוהים משלכם,
וכדומה וכדומה. אז התגייסו לקורס טייס 3 פעמים בשנה, באוגוסט, בנובמבר ובמאי. מאי היה מחזור ביניים, אוגוסט היה מחזור העירוניים, ונובמבר היה מחזור הקיבוצניקים, אלה שאחרי שנת השירות. שלב הראשון של קורס טייס, קדם מכין. בקדם מכין עושים טירונות, בקדם מכין עושים מבחני מיון לטיסה בפייפר, ועושים לימודים שהם לימודי קרקע. לומדים פיזיקה, מתמטיקה, קיבוצניקים האלה שצריכים ללמוד לפתור משוואה ריבועית, מטאורולוגיה, עקרונות טיסה ועוד מקצועות כאלה וכדומה. בשלב הזה אני עושה טירונות, לא קשה, 3 שבועות למיטב זיכרוני, עם סדרה בבית גוברין, לומדים לראות ברובה, לזרוק רימון ועוד דברים אלמנטריים מאוד בתחום החיילות, שהרובה זה רובה צ'כי, זה הרובה האישי שלי, עושים מעט מטווחים, רצים פה ושם, לא משהו קשה מדי, גם לא קל מדי, אבל לא קשה מדי. ואחריו עוברים לטיסות המיון. טיסות המיון בפייפרים מגלים מהר מאוד ובצדק, שבעצם אני יודע לחשוב נהדר, אבל החיבור בין הראש שלי וכושר החשיבה שלי לבין הביצוע בידיים, הוא ממש לא אינטואיטיבי, הוא יחסית איטי, הוא דורש מחשבה. אני לא טייס מלידה, אני אפילו רחוק מאוד מלהיות כזה. ולכן בשלב טיסות המיון לפייפר מחליטים שטייס אני לא אהיה. ואז שוב פעם חזרתי למחשבה של הנה אני אגיע לשריון, הרי חשבתי על זה כל הזמן. ואז קורא לי יעקב טרנר, סגן אלוף, מדר בית הספר לטיסה, מראה לי צילום שטייסת 201 מצלמת במעבר נמוך של פנטום ב-600 קשר מעל קהיר, צילום של הפירמידות. אומר לי בנימה לא מבוטלת של גאווה וגם ניסיון לשכנוע שהצליח, אגב בדיעבד, אתה רואה? זה מה שהפנטומים עושים. קהיר במהירות מאוד מאוד גבוהה, תראה איזה גיחות מבצעיות. וחוץ מזה אתה הרי יודע שזה המטוס הטוב ביותר בעולם. הוא לא היה צריך יותר מזה, השתכנעתי. אמרתי, אני הולך לנסות להיות נווט. לא שידעתי בדיוק מה עושים שם, איך עושים שם. טרנר הבנתי שמצלמים את קהיר, אבל יותר מכך בעצם לא ידעתי מה תפקיד הנווט, מה עושה הנווט. לא היו לי חברים נווטים, לא גדלתי בקיבוץ ולא גדלתי בשום מקום שהיו לי איזשהם נווטים קרובים שידעו נווטים קרובי משפחה או חברה שידעו לספר לי מה זה ומי זה. אתה הסתכלת באותו רגע על חצי הכוס המלאה או הריקה? כלומר, על זה מלאה. שאני לא אהיה טייס, אבל אני נווט. העצב סלש האכזבה של אני לא אהיה טייס, היו מאוד מאוד קצרי מועד. מאוד קצרי מועד, כי אני מזכיר איך נכנסתי לעניין. נכנסתי לעניין שסף הכישורים שלי אולי לא מתאים לזה, אפילו שעברתי את המבדקים הקדומניים קודם בגיבוש ובזה, אני לא יודע אם להגיד יחסית בקלות, כי לא בדיוק ידעתי איך עברתי אותם, אבל הרגשתי שהייתי בהם בסדר, הייתי בהם טוב. אבל יחד עם זאת, בטיסה הבנתי ישר שאני לא. ממש היה לי קשה, לא היה לי בסיס להשוואה לאחרים איך אני, אבל ידעתי הדברים לא הלכו לי בקלות. ומתוך זה, אז סף האכזבה שלי היה יחסית מאוד מאוד נמוך. כלומר, התאכזבתי, אמרתי אני ממשיך בדרך למקום אחר, אבל אז באה מה שנקרא ההצעה הזאת, או הדרך הזאת שלא נדרש הרבה לשכנע אותי, והסתכלתי, אפרופו גם השאלה שלך, על כוס המלאה, או על חצי כוס המלאה. המטוס הכי טוב בעולם, אני אוהב תעופה, קדימה, בוא נראה מה זה. פירמידות במצרים קצת פחות שכנעו אותי, קצת פחות דיברו אליי. לא ידעתי מה, זה מסובך, זה לא מסובך, זה קשה, זה לא קשה, צריך לזכור שהייתה עוד אווירת מלחמת 6 הימים, ועוד לא היו הנפילות הגדולות של מלחמת ההתשה. עדיין לא, כלומר זה עדיין לא השפיע כל כך. ואני עובר לאיזושהי תקופה כזאת של כמעט לא עושה כלום במשך כחודש עד חודשיים בקורס טייס, כי כולם לומדים ואני פטור מרוב הלימודים, ומתחיל את שלב המכין. שלב המכין שלב מחשל, הרבה מאוד ברגל, הרבה מאוד עם משמעת מים כזו או אחרת, לא בדיוק משמעת, אבל 6 מימיות בחגור, עם זה הולכים ועם זה עושים מסעות, סדרות של מסעות בכל הארץ, בגליל, בנגב, בבית ג'וברין,
ממש חורשים את הארץ ברגל, זה עיקר האימון, פלוס סדרות מאוד מקצועיות, כמו סדרת שבי, כמו סדרת מילוט, כמו סדרת רעב וצמא, וכל מה שמשתמע מכך. שלב מחשל, היה בו שלב את חישול האופי ולייצר קצת יותר מה האופי ואיך מתמודדים עם קשיים שהם בעיקרם קשיים פיזיים. אני אציין בדיעבד לא קשיים של לוחם, אבל עדיין קשיים של התמודדות עם קשיים. עדיין התמודדות עם קשיים שהיא לא התמודדות של לחימה או דברים בסגנון הזה, זה חווים במקומות אחרים כנראה בצבא הירוק. אנחנו בקורס טייס חווינו יותר קשיים מכל מיני סוגים שהיה בהם איזשהו צפי שאולי נראה אותם בעתיד. גומרים את השלב הזה ואני מתחיל את קורס הנווטים. קורס הנווטים שלי הוא מתחיל בתלכיד כזה של בערך 30 איש, חלקם אנשים שנפלטו מטיסה או מקשרות לטיסה או מהתאמה לטיסה מקורס 64, וחלקם כמוני מקורס 65, זה איחוד של שתי קבוצות אנשים, מתחילים את המיונים של השלב הזה, ובשלב הראשון בערך שליש מאיתנו כבר נפלטים גם ממיון לנווטים. הדרישות מנווטים באותה תקופה הן דרישות שהוצבו על ידי תפיסת הנווט כנווט תובלה, שהעיקר שלו היה האחד א', וזה גם ימשיך בעתיד, סגנון, אופי ויכולת מחשבה באוויר, כאשר הדברים עוברים יחסית במהירות, וב' הזדהות בשטח. הזדהות בשטח פירושו של דבר יכולת של לקרוא מה אתה רואה בשטח אל מול מפה. כמובן מה אתה רואה בשטח מנקודת מבט באוויר וממהר. המהר הוא מהר אז, בקורסי הנווטים שלנו, מהר של טייסות התובלה למיניהם. 100, 200, 250 קשר, לא יותר מכך. כך תעשו מטוסי התובלה, ואלו היו מדריכינו, מדריכי תובלה. למה מדריכי תובלה? חשוב לזכור, 1969 זה השנה והעיתוי שאני התחלתי את קורס הטייס, ואז כמעט בדיוק מגיעים הפנטומים הראשונים לחיל האוויר. בעיתוי הזה אין כמעט נווטים שטסים במטוסי קרב, למעט מעט נווטי ווטור, שרידים של נווטי המיטאור של מחצית שנות ה-50, וכמות כזו או אחרת של נווטי תובלה, בעיקר ממטוסי הנורד והסטרטוקרוזר, שאלה הם התשתית בעצם ההדרכתית שמדריכה אותנו, וסביבה מתגבש, או היה גם מה שנקרא כל הסילבוס, כל המתודה של מה מלמדים, איך מלמדים, כהכשרה של איש צוות אוויר נווט. אני רוצה לשאול, כשאתה בקורס הנווטים, כלומר האופק שאתה רואה אותו כנווט פנטום, או נווט של מטוסי תובלה? אני רואה אותו באופן אישי אך ורק. זה היה ברור לי שאם אני בשלב כזה או אחר, אוסב או יגידו לי שהכישורים שלי מתאימים רק לנווט תובלה, או שאני מיועד להיות נווט תובלה, היה ברור לי שאני אנקוט בצד שנקרא הדחה עצמית. אני אפלוט את עצמי. אני מזכיר שבאתי אל הקורס הזה, עוד מזכיר את דברי טרנר, ולאחר טרנר, נווט קרב, המטוס הכי טוב בעולם, זה מה שמעניין אותי. הפירמידות של מצרים. הפירמידות של מצרים זה כזה מעין מטאפורה, אבל אני יותר בקטע הזה של גם להיות לוחם קרבי, וגם המטוס הזה הוא מטוס שמאוד משך לי את הדמיון. בביצועים שלו, במספרים שלו, בכל מה שנקרח סביבו. אנחנו לא כל כך מכירים פה היום בדור הזה, ברחוב דיזינגוף, ישבו אנשים מאחורי דלפקים והרימו תרומות, תרום חלקך לפנטום זה נקרא. אנשים היו באים ומשלשלים כסף מזוהן של מדינת ישראל, יהיה כסף לקנות את המטוסים האלה, שאז עלו מיליוני דולרים בודדים החתיכה, לעומת בין עשרות למיליוני דולרים דהיום לחתיכה, חתיכת מטוס. אבל עדיין נפתח איזשהו מבצע התרמה דאז ב-68 לקנות את האווירונים האלה. המטוס הכי טוב הוא זה של מה שנקרא קצה הקו של חיל האוויר. אנחנו מנווטים בסיני, מנווטים בסיני הגדולה והרחבה מפיצולי ודיות ובפסגות של הרים וכל מיני עתיקות וכל מיני פינות שהיו של כל מיני נוודים בדואים ומצריים ברחבי סיני והנגב.
טיסות יפהפיות, נהדרות, הן גם יחסית במהירויות איטיות, אז אפשר להתרשם ואפשר לענות, אבל לא רק, גם דורשים ממך. בוחנים כל הזמן אם אתה יודע לחשוב. מכניסים לך כל מיני איזי, מכניסים לך כל מיני תקלות, עושים לך את הדברים קצת יותר מסובכים ויותר מורכבים, ורוצים למדוד אחד איך אתה מתמודד איתם, שניים באיזה קצב. האם אתה פותר אותם מהר או פותר אותם לאט. האם אתה מתברבר בשטח, או אתה ממשיך באיכשהו ואתה יודע כל הזמן מה קורה איתך, מה קורה עם המטוס, ולאן פניך מועדות. והיו מקרים שהיו כל מיני כאלה התברברויות וכדומה, וקצת איבדנו לפעמים את כיוון הצפון. אבל עוברים את השלב הזה יפה. עם איזה מטוסים אתם עושים את זה? אנחנו עושים את השלב הזה עם צסנות, מטוסים יחסית איטיים, ועושים עוד שלב שהוא מאוד מאוד בודק מחשבה באוויר, זה השלב של טסים מה שנקרא ניווטי מרשם בנורדים. חברים לפניי עוד טסו בנורדים וגם עשו תצפיות על כוכבים וניווטו לפי כוכבים. בקורס שלי כבר הפסיקו את זה ורק למדו את זה תיאורטית. אנחנו טסנו טיסות בים וחיפשנו אוניות. חיפשנו כביכול ניצולים בים. חיפשנו כביכול ספינות חיל הים שנקלעו למצוקה ואנחנו צריכים לעשות להם את מה שמערך התובלה היה צריך לעשות, להצניח להם כל מיני דברים, להביא להם כל מיני סירות גומי וכדומה. אלה היו משימות של התובלה ברחבי הים, ועשו אותם דרך שיטות ניווט שנקראו ניווטי מרשם, ניווטים שבדקו בצורה מאוד יפה, אגב, את יכולת המחשבה שלך באוויר, ואת היכולת שלך לראות, להכפיל, לחלק מספרים, לייצר כל מיני משולשים, טריגונומטריות וגיאומטריות על פני כל מיני מפות ייחודיות כאלה, והעיקר בסוף להגיע לאיזושהי אונייה ששטה בכיוון 240 במהירות של 10 קשרים, ועכשיו צריך להגיע אליה במדויק ולראות מה איתה ומי איתה. והיו גם חוויות שבפעמים גם מצאנו נוסעות מטוסים אמריקאיות כאלה ברחבי הים התיכון או במזרח הים התיכון, הייתה חוויה אחרת בפני עצמה כקוריוז בתוך כל הטיסות. זה השלב הראשון של קורס הנווטים. השלב השני, שנקרא השלב הבסיסי, באותו זמן, היום בסיסי זה שלב אחר לגמרי, זה שלב שבתחילתו אנחנו מתבשרים שהשלב הזה יתקצר לנו. מה זה יתקצר? במקום ששלב הטיסה בקורס טייס, קורס הטייס דאז היה 20 חודש, 8 חודשים מיון והכנה, מה שסקרתי, קדם מכין ומכין, ושנה של טיסות, שלב ראשון ראשוני, שלב שני בסיסי, שלב שלישי מתקדם. לנו הוחלט לאחד את שלב הבסיסי והמתקדם לשלב אחד. בכל זאת ומדוע? כי לא היה נווטי קרב. לא היו נווטי קרב לפנטומים, הגיעו פנטומים ולא היה מי שיאייש את התא האחורי, את התא של הנווט. ואז הוחלט, בפני ובמשך מספר קורסים, לא אנחנו היינו הקורס הראשון, היו 2 לפנינו שקיצרו להם, ועוד איזה 2-3 למיטב זיכרוני אחרינו, שבמקום לעשות את השלב הטיסתי של קורס הטייס, קורס הנווטים, של 12 חודש, עשו אותו במשך 8 חודשים. ולכן את שלבי הבסיסי והמתקדם אצלנו יחדו. בשלב הבסיסי טסנו בעיקר טיסות לילה, התחלנו לטוס מעט על צוקית, פוגה מגיסטר, אז עוד לא הייתה צוקית, ובשלב המתקדם טסנו בעיקר על הפוגה מגיסטר, והתחלנו ללמוד הרבה לימודי קרקע, והתחלנו ללמוד קצת כבר את מערכות הפנטום, בעיקר בבית הספר הטכני של חיל האוויר. כמה חניכים הייתם בקורס הנווטים? אנחנו לאורך כל הדרך, מה-30 שהתחלנו בהתחלה, הולכים ומתכווצים ומסיימים באיזשהו כזה תהליך מדורג, לינארי, ל-15 מסיימים. אנחנו 15 מסיימים בסיום הקורס, בסוף המתקדם, מרץ 1971, אנחנו מסיימים 12 נווטי קרב ו3 נווטי תובלה, עדיין היה צריך, גם בתוך הקורס הזה היה צריך להזין את נווטי התובלה, כי הייתה דרישה עדיין לנווטי תובלה, היו מטוסים שהיו בהם נווטי תובלה, ואנשים שם התבגרו והלכו למקומות אחרים, והיה צריך להזין את הטייסות, אז 3 מתוך 15 הלכו לתובלה. היה מתח בקורס מי יגיע לתובלה, או לחליפין מי יישאר בקרב, או לא מי יישאר, או מי יהיה בקרב, כאשר היו סיכויים לרגל המספרים הקטנים, שבתובלה יהיה סיכוי נמוך להגיע לשם, אבל עדיין היה סיכוי. וכמו שאמרתי לך בהתחלה, בעצם
אני יודע שאם אני הייתי מגיע לשם, אז כנראה שלא הייתי נשאר, או הייתי מדיח את עצמי, אבל זה דברים שהם בדיעבד והם לא התקיימו, אז לא צריך להרחיב על זה מדי את הדיבור. שוב, אני אציין שאת שלב טיסות הפוג המגיסטר, שזה כבר שלב שבו מגיעים למשהו שהוא הכי דומה לקרב, קרי מטוס סילון, טס כבר 250 קשר, 240 קשר, אפשר לנווט איתו טיפה יותר מהר, ואפשר לעשות איתו טיסות שמדמות במעט, ממש במעט, את איך מטוס קרב טס, ואחר כך מצחיק שמגיעים לפנטום ורואים כמה שזה לא דומה בכלל, וכל זה מהתא האחורי, בניסיון ללמוד קצת איך זה נראה מתא האחורי, בפוג המגיסטר. אני עשיתי 12 טיסות האלה, 12 טיסות כאלה, זה לא טיפה בים, זה לא דימה שום דבר, זה לא לימד שום דבר, וכאשר בשלב הזה המדריכים שמגיעים אלינו, כבר מצליחים להביא 4 מדריכים שהם בוגרי במרכאות, בוגרי טייסות הפנטום שרק קמו, זה נווטים שבעצם סיימו את קורס הטייס 8 חודשים קודם לכן, כלומר שהוותק שלהם בטיסה הוא כלום, שום דבר. היום ההכשרה של נווט קרב, טייס קרב, להיות טייס מבצעי, היא נמשכת בשנים, 2-3. החברים האלה שהם המדריכים שלי, שאני אפגוש אותם אחר כך גם בטייסת, הם גמרו 8 חודשים, הם באו להדרכה, כי לא הייתה ברירה. אמרנו שקודם לכן, כל המדריכים היו מדריכי תובלה, היו צריכים להבין נווטי קרב, בשביל להסביר מה הוא מי, לאן בעצם אנחנו מוכשרים, מה הבסיס שאותו צריכים ללמד אותנו, איזה עקרונות של ניווט, ואיזה עקרונות של איש צוות ומטוס קרב, צריכים להכשיר אותנו. זה לא היה לנו, זה היה לנו, או זה התחיל להגיע לנו, אני מציין את זה במפורש, רק בשלב האחרון של הקורס, אותם מדריכים אולי ימים, שלימים יהיו עוד חברים, ואנשים שהתפתחו בחיל האוויר למקומות אחרים, שהיה להם גם עוד יתרון אחד מאוד מאוד גדול, הם כבר היו בוגרי מלחמת ההתשה של 1970. הם כבר חוו, לא רק שהם היו כל כך צעירים, הם גם חוו טיסה קרבית מהי. בתור נווטים אולי ימים, חלקם גם נופל בשבי, חלקם גם נהרג, חלקם מגיע להדרכה, חלקם נשאר בטייסות, צעירים מאוד, מדריכים שלי, ואיתם אני גומר את הקורס. סיום קורס מרגש, 1971, מרץ, מסדר כנפיים, תכף לאחריו יוצאים לנופש צוות אוויר בירושלים, פריבילגיה שהייתה שמורה אז רק לאנשי צוות אוויר, כמו הרבה פריבילגיות שהיו בשנות ה-60 וה-70 רק לאנשי צוות אוויר, שוקולד בשעה 10, שוקו בשעה 10, וגם נופש צוות אוויר, היום יש נופש צוות אוויר לכל משרת מבצעי, או קצין בשירות קבע מבצעי, בצדק, ואז היה שמור רק לנו, ואחר כך הצבא בטייסות. קורס הסבה מספר 5 לפנטום. לפנינו היו 4 קורסי הסבה, שהסבו טייסים ונווטים, אנחנו מגיעים לקורס הסבה מספר 5, קורס הסבה שנערך בטייסת 201 בחצור, אנחנו הנווטים הצעירים עושים אותו עם כמה נווטים ותיקים שהם אנשי התובלה, עושים אותו עם טייסים שהם מאוד נחשבים בגדר של טייסים צעירים מצטיינים שיכולים לבוא למטוס מתקדם, פנטום זה מטוס מתקדם, בטח באותה עת, מטוס מתקדם למטוס שהמשימות שלו הן משימות קצה החנית, קצה החוד החנית, שהוא מטוס שדורש קישורי הטסה טובים וחזקים, מטוס שטס מהר, מטוס שעושה מגוון של משימות, ושם שולחים טייסים טובים, שם שולחים את הטייסים הכי טובים, ולשם שולחים גם טייסים ותיקים, שכבר צברו הרבה ותק, וכבר יודעים טיסה מהי וכדומה, ולכן הקורס הסבה הזה הוא קורס מאוד מגוון מבחינת ההרכב האנושי שלו, 3 שבועות של לימודי קרקע שלומדים את המטוס ומערכותיו, לא טסים, מדריכים שלנו איתן בן אליהו, סמ"ט א' של טייס 201, רוני חולדאי,
סמ"ט ב' של 201, איתן פלד, דוד יאיר, ששנה קודם מחולץ, כמה חודשים קודם מחולץ ממצרים, בחילוץ מאוד מאוד דרמטי על ידי נחמיה דגן, אלה הם מרביצי התורה, עליהם אנחנו הצעירים יוצקי מים, והוותיקים שכבר קצת יודעים מטוסים מים ביחד איתנו. אנחנו קצת, לא נעים להגיד, אבל אנחנו כאלה בקצה שרשרת המזון, הנווטים הצעירים עם הכי פחות ניסיון, עם הכי פחות ותק, והם תמיד מתייחסים הרי כמו כל ההליכות הצבאיות, ההלכות הצבאיות אל הצעירים בצורה קצת טיפה יותר כזה למי אתם ומה אתם, ואתם נעדרי ניסיון, ובאופן מפתיע אומרים לנו עוד שבועיים אתם נוסעים לאיראן, לפרס, ללמוד בסימולטור איך עושים יירוטים. נגיד מילה על היירוטים, המקם בפנטום הוא מקם שנתון לשליטתו הבלעדית של הנווט. טייס הוא רואה את התצוגות, הוא יכול לעשות כמה פעולות בסיסיות, אבל את השליטה במקם שולט הנווט. לפני הפנטום לא היו מקמים במטוסי הקרב של חיל האוויר, אפשר לקרוא למקם הסירנו במיראז' מקם, אבל הוא ידע להסתכל על טווחים של בערך 5 מייל עם קישורים מאוד מאוד מוגבלים. כשהפנטום הגיע למדינת ישראל ופתאום המטוסים התחילו לגלות מטרות במקם שלהם, הפנטומים, התחילו לגלות מטרות ב-20, 30, 40, 50 מייל, הבקרים די נפלו מהכיסא, כי עד אז זה היה ממש התפקיד הטהור של הבקר, להביא למפגש בין המטוסים, בין מטוסי האויב, או בין המטוסים שדימו אויב באימונים, ובין המטוסים המיירטים, זה היה תפקיד הבקרים. ופתאום הפנטום ידע לעשות את זה לבד. הוא ידע לעשות את זה לבד בגלל כישורי המקם, בגלל שהיה בעצם במטוס נווט, שהפעיל את המקם, ובעצם היה די אחראי על ביצוע היירוט, כמובן עם ההטסה של הטייס. מה זה ההטסה של הטייס? בעצם הטייס בפנטום הוא מפקד המטוס. הוא זה שעל פיו יקבע א' גם לאן המטוס יטוס, ואת איך תבוצע המשימה בגדול, ג' החלטות הקרדינליות המרכזיות שמתבצעות במהלך הטיסה, הן ההחלטות שלו, בדיון הקצרצר שאפשר לנהל בפנטום, בטיסה במהירות מאוד מאוד גבוהה, ובתוך כל מיני תרחישים מאוד מאוד מורכבים ומסובכים, בדיון בין הטייס לבין הנווט, בסוף תמיד יכריע הטייס, ואחרי ההחלטה תהיה ההחלטה שלו. הוא מפקד המטוס, בטח זו הייתה הגישה של אז, היא נמשכת עוד עד היום, עם סייגים מסוימים שהלכו והתפתחו עם הזמן כתוצאה ממערכות נשק נוספות, כתוצאה מהעובדה שבתפקיד הנווט במטוס הקרב חלה אבולוציה במהלך השנים, גם כתוצאה מהעובדה שהרבה מהמטוסים בחיל האוויר הם מטוסים דו-מושביים, גם תוצאה מהעובדה שבעצם גם תפקיד הנווט הלך כל הזמן, נקרא לו השתכלל, אני אקרא לו במילה אחרת אולי יותר, הוא התפתח למקומות שלא חשבו עליהם בהתחלה. שולחים אותנו לפרס להתאמן, ביירוטים, איתנו כמה טייסים שמתאמנים בתהליכי חירום בסימולטור, סימולטורים של אז הם סימולטורים מנוונים, בלי מערכות תצוגה רחבות כמו שיש היום, בכלל בלי מערכות תצוגה, ואז עיקר האימון הוא אימון ביירוטים ואימונים בתהליכי חירום של הטייסים. חוויה מיוחדת חוויית הסימולטור בפרס, גם כי אתה בסגן משנה צעיר, רק מסיים את הקורס, ואופ אתה מוצא את עצמך בחוץ לארץ, אופ במדינה כמו פרס, אופ עם כמה טייסים מאוד ותיקים שמלווים אותך, הייתי במשלחת קריגר ואורי גיל, נראה לי שגם רוני חולדאי, אנשים מנוסים, יודעים, כולם בוגרי מלחמת ששת הימים, כולם גיבורי מלחמת ששת הימים, אנחנו נווטים כאלה צעירים, חצי יום חופש, חצי יום מתאמנים, יום חופש, משוטטים בבזאר ברחבי טהרן, מטיילים, רואים את היהלומים של השח, חוויה בטח היום ב-2024, בסוף שנת 2024, עם טילים איראנים שנוחתים במדינת ישראל, חוויה כאיש חיל אוויר מאוד מאוד מיוחדת.
לנווט יש אמצעים להטיס את המטוס? התא האחורי בפנטום, כמו התא האחורי, בכלל מדינת ישראל קונה את המטוסים שלה עם כושר הטסה כמעט מלא זהה לתא הקדמי, אני אומר כמעט עם סייגים. יש כמה פעולות מסוימות, כמו לתפעל את המנוע בקצה הטווח שלו עם המעבר האחורי שהנווט לא מסוגל לעשות, כמו מכשירי ההטסה או חיוויי ההטסה, אצל הנווט הם לא מלאים, יש רק את הדברים הבסיסיים, מכשירי ההטסה של אופק ושל מהירות ושל מכשירי מנוע בסיסיים, סטיק עם יכולת מלאה של הטסה, מצרות כמעט עם יכולת, מצרות זה הכלי ששולט במה שנקרא בכמות הדלק שמוזרמת למנועים וקובעת באיזה הספק יעבוד המנוע. כמעט בצורה מלאה יש גם אצל הנווט. חיל אוויר תמיד ראה את זה כנכון לביצוע, גם בחילות אגב אחרים זה כבר היום כך, או היה כך, או התפתח להיות כזה, גם בשביל משימות הדרכה, אפשר לשים בתא האחורי טייסים שמדריכים ומראים לתא הקדמי בדיוק איך לעשות מה על ידי הדגמה, וגם למשימות חירום. בחירום להנחית מטוס, ובחירום לקחת את מכשירי ההטסה ולהוציא את המטוס מתנאי טיסה שבהם הטייס, למשל בוורטיגו, למשל הטייס פתאום צולל לאדמה בצורה לא מבוקרת. זה חלק גם מהתפתחות הנווט בחיל האוויר, איזה אחריות ומה אפשר לתת לו לעשות, כן, מהתא האחורי. ושמרו לכם על קשירות של... תחילת הדרך בכלל לא, ובאבולוציה שדיברתי עליה היום, נווטים מתאמנים בכלל בסימולטורים, בהטסה מהתא הקדמי. לומדים לגמרי להטיס מהתא הקדמי, על מנת לראות איך מטיסים, ואיך המטוס מגיב, ומה הוא עושה. אחר כך גם עושים הטסה מהתא האחורי. אבל לומדים את זה הרבה גם מהתא הקדמי, ועושים גיחות, מה שנקרא, גיחות משולבות, שבו הטייסים הולכים לתא האחורי והנווטים לתא הקדמי, מבינים את המשימה יותר טוב, רואים אותה יותר טוב. טפו טפו טפו, אין בסימולטור מחיר של התרסקות, אז אפשר לבצע את כל הדברים האלה. בתחילת הדרך היה כמובן איסור חמור, ובצדק. תראה, אני גמרתי 10 טיסות בפוג המגיסטר, מה אני יודע להטיס? תהליך הדרגתי מאוד של התפתחות, של לימוד, גם בטייסות הפנטום התחילו ללמד את הנווטים, להטיס מטוס ולעשות פעילויות בסיסיות. כפי שאמרתי, גם לצרכי חירום, גם לצרכי זיהוי מצבים, גם לצרכי הבנה של מה בדיוק הקשיים שהטייס מתמודד איתם. זה חשוב להבין את הדברים האלה. חוזרים לארץ ונכנסים מה שנקרא למסלול ההכשרות. מסלול ההכשרות באותם תקופה הוא מסלול יחסית מהיר. שוב, אין נווטים, צריך מהר להכשיר, לא ברור מתי המלחמה הבאה הולכת להגיע. יש קצב ייצור בבית הספר לטיסה די גבוה של נווטים, שכמעט די מתחיל בקורס שלנו, או קורס אחד או שניים בפנינו, מבחינה כמותית, ואנחנו מתחילים לעשות את המשימות של המטוס. המשימות הכי מורכבות שישנם באותה עת, פנטום מטוס פרסטילי, יודע גם לתקוף טילים, גם שדות תעופה, גם לעשות השתתפות בקרב היבשה, ויודע ליירט מטוסים, ויודע להפיל מטוסים, ויודע לעשות קרבות אוויר, ונכנסים לשלב של הרבה מאוד טיסות. אנחנו טסים המון, טסים הרבה באותה תקופה, בערך 150 גיחות בשנה, סדרי גודל 120 גיחות בשנה, 150, יש כאלה שעושים גם 180, זה הרבה. מכל המשימות. הגיוון בפנטום הוא גם גיוון עצום, אתה צריך ללמוד ולהיות מוכשר להרבה מאוד סוגי משימות. אתה בתור נווט צעיר, בהתחלה זה קשה. קשה בעיקר בקרבות אוויר. מהעולם שבו בפוג המגיסטר טסנו 120-150 קשר, אנחנו פתאום עוברים לטוס 600 קשר. עוברים לטוס על קולי. בקרב אוויר אתה צריך ללמוד לזהות מצבים, לראות האם המטוס שאתה נלחם מולו, המטוסים שאתה נלחם מולם, איזה רמת איום, או כמה יכולים לאיים עליך ויכולים להפיל אותך. אתה צריך להיות מאוד מאוד חד מחשבה, לעמוד בעומסי G מאוד מאוד גבוהים, לדעת מתי לא לדבר עם הטייס, חשוב מאוד מתי לא לדבר עם הטייס בעבודת הנווט,
ומתי כן לזרוק את המילה המכריעה, את המילה החשובה, שגם יש בה הרבה פעמים, ובהמשך הדרך זה מתפתח, המילה שהיא מילת הוראה. אם דיברנו קודם על הטייס מפקד המטוס, יש מצבים ברורים שבהם יתערב לו הנווט וייתן הוראות לטייס. מצבים שבהם מאיימים עליך, מצבים שבהם צריך לזהות את המטרה יותר טוב, מצבים שבהם צריך למנוע מטייס ללכת לעשות טעות, ככל שאתה, ותק שלך הולך וגדל, אתה יודע לקרוא טעויות פוטנציאליות שהולכות להתרחש. ואתה צריך להגיב מהר, אתה צריך לחשוב מהר. מנווטים נדרשת יכולת חשיבה באוויר מאוד מאוד מהירה ומאוד מאוד בהירה. והסוף שלה צריך להיות מתבטא או בפעולה מאוד מאוד חדה וברורה, או באמירה מאוד קצרה ומאוד ברורה. זה דבר שלומדים אותו. לומדים אותו דרך שהוא טיסה, לומדים אותו בהמשך הדרך שמתבגרים עם סימולטורים בחיל האוויר, ולומדים אותו למה שנקרא עבודת צוות. עבודת צוות ומנהיגות, שני דברים שצריכים להיכנס בצורה מאוד מאוד חזקה, אחד בתוך השני, להתערבב בתוך השני, שני דברים שאפשר לדבר עליהם המון, אפשר לעשות עליהם הרבה קורסים והרבה הרצאות, בסוף אין תחליף לטיסה, ולראות איך בעצם אתה מתמודד עם בעיות אמת, עם תרחישי אמת, לראות איזה איש צוות טוב אתה, ונווטים נמדדים מאוד בעבודת הצוות שלהם, מעצם העובדה שהטייס הוא מפקד המטוס, והנווט הוא איש צוות, הוא איש צוות שמשלים לטיסה, ובקטעים מסוימים של הטיסה הוא גם אחראי על ביצוע המשימה, צריך להיות איש צוות טוב. במקומות מסוימים הוא גם צריך להוכיח את עצמו כמנהיג בטיסה, אבל זה אך ורק במצבי קיצון. באותם מצבים שנתתי להם את הדוגמאות לפני רגע, ויש עוד כמה וכמה כאלה, ואולי נמנה אותם בהמשך. שלב הזה של הלימוד האישי שלי בתוך הטיסה, שלי ושל חבריי, אנחנו 5 מאותו קורס שמגיעים לטייסת, 5 חברים טובים, הוא שלב, אני כל הזמן אולי משתמש במילה הזאת, הוא שלב אבולוציוני, הוא שלב שבו מתפתחים מדרגה, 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 עם ההתפתחות של מה באמת הנווט עושה בטיסה ומה הם תפקידיו. אתה לומד לנווט ב-600 קשר במרחבי סיני, 600 קשר זה מאוד מהר, זה 10 מייל בשנייה בערך, אם אני לא טועה עכשיו במספרים בהתרגשות ברעיון הזה. אז זה עובר מהר מאוד לידך ומולך, אתה אחראי על זה, זה שלך. והרבה פעמים אתה שומע מהטייס את האמירה, תשמע, תביא אותי במקום ובזמן, אל המטרה, את כל השאר אני אעשה. אבל תביא אותי משלב בתוכו המון דברים, זה גם את יכולת הניווט, זה גם את הצורך בלטפל את המקם, זה גם את להסתכל אחורה ולראות מי ירתים, כמוביל יש עליך אחריות מאוד מאוד גדולה גם על שאר בני המבנה, וגם אתה וגם הטייס מתחלקים בלהסתכל על בני המבנה בטיסה אל המטרה, ואתה צריך להיות שם בזמן, אתה צריך להיות שם במקום. זו כמובן משימה אפשרית, לא שהיא בלתי אפשרית. עובדה עשינו אותה המון פעמים, עובדה זה גם הצליח לנו המון פעמים, אבל צריך להתאמן אל הדבר הזה. והאימונים זה שם המשחק. בתוך האימונים ובתוך עניין עבודת הצוות, צריך לזכור שהיו הרבה ניסיונות בחיל האוויר, גם עם צוותים קבועים וגם עם צוותים לא קבועים. צוותים קבועים פירושו של דבר שהטייס יטוס עם אותו נווט והנווט יטוס עם אותו טייס, צוות לא קבוע זה עניין אקראי. בדרך כלל האקראיות הייתה נווט ותיק עם טייס ותיק, צעיר עם צעיר, אלא אם היה צריך להכשיר או לחנך או למשימות חדשות שיש בהם כל מיני אנשים שצריך להכניס אותם אל תוכם, ואז היו משלבים אנשים עם ותקים, עם ותק משתנה בין התאים. ואז עבודת הצוות, אתה צריך להסתגל למעשה לטייסים, אני בתור נווט, לטייסים שהדרישות שלהם הן דרישות אחרות. יש טייס, בתחילת הדרך לפחות, היו כאלה שהיו אומרים, אני די לא צריך את הנווט בתא, אני יודע להסתדר לבד. זה היה בעיקר תחילת הדרך של הפנטום בחיל האוויר, טייסי מיראז' שהיו, התחנכו וגדלו לאורך כל השנים על מטוסים חד מושביים.
מה עושה איש צוות נוסף בכלל שהוא אולי בכלל מפריע להם בזה שהוא מדבר. והיו טייסים שידעו לחלק את העבודה היטב עם הנווט, וקבעו כל מיני גזרות אחריות, גזרות אחריות לאו דווקא במובן הגיאוגרפי, אלא גזרות אחריות במובן של חלקים בביצוע המשימה, על מה אני אחראי ועל מה אתה אחראי. אפילו שהתאים הם גם קצת שונים, ויש מערכות ומכשירים שונים, עדיין יש דברים שיש בהם אחידות, כמו התגוננות ממטוסי אויב, כמו להסתכל על גזרות גיאוגרפיות מבחינת המרחב שאתה טס בו, כמו מדבר בקשר מתי, איך וכמה, וכדומה דברים בסגנון הזה. אני מתבגר די מהר בטייסת, גם מתפתח מאוד מהר בטייסת. הגיחה המבצעית הראשונה שלי היא פחות או יותר שנה אחרי שאני כבר בטייסת. שמגיע עיתוי שבו אחרי שנה פחות או יותר שוקלים אם אני או אנחנו כנווטים הולכים להדרכה בבית הספר לטיסה או במטה חיל האוויר לשרת בתפקידי קציני מדור, אז אני בעצם נשאר בטייסת כנווט סדיר. זה מביא אותי להתפתחות יחסית מהירה גם להגיע לדרג של הובלה. דרג של הובלה יש בו את האחריות של בעצם אתה לא לוקח רק את המטוס שלך לביצוע המשימה, אלא אתה לוקח מבנה שלם, בין אם הוא זוג או בין אם הוא רביעייה. בתוך התהליך הזה גם כניסה לכוננות יירוט. כוננות יירוט שזה השיא של כל צוות, במיוחד טייס ונווט שנמצא בטיסה הקרבית, שנמצא בכוננות של 5 דקות, לקום ולזנק לפני כל מטוס אויב או איזשהו איום אווירי שנכנס למדינת ישראל באותם זמנים. השיא של הכוננות יירוט באותם ימים זה כוננויות 5 דקות ברפידים, ברגע וגפה של היום או של אז. יורדים לפריסות של 2-3 ברפידים, ישנים בדתק יירוט בחדר מיועד, עם סרבלי הטיסה, עם הביטים, מוכנים לזנק, ומזנקים מדי פעם אל מטוסים מצרים שמנסים לחצות את הקו או לעשות איזשהם גיחות צילום. אנחנו בתחילת 73? אנחנו עוד ב-71-2. 71-2 זה השנים שנכנסים לכוננות יירוט, שהופכים להיות מבצעיים, שמתחילים לעשות גיחות מבצעיות. גיחות המבצעיות באותם ימים זה גיחות גם תגובות לסורים על ימי קרב, שהסורים מפגיזים, יורים בארטילריה אל יישובינו, אל מחנות צה"ל, ואז מפעילים את חיל האוויר לפעולות עונשין ותגמול, והפנטומים הם כמובן מובילי הדגל בעניין הזה. מבצעים כנגד פחה, כנגד בעיקר פחה בלבנון, בלבנון כולה, החל מיבקה דרך רצועת החוף, בטריפולי וצפונית לביירות, וגיחות כנגד מטוסים מצריים שמנסים לחדור ולבצע משימות מול כוחות צה"ל שנמצאים אז בתעלה כהכנה לקראת מלחמת יום הכיפורים. אלה הם דברים שאנחנו יודעים בדיעבד. תקופה שהיא תקופה של בניין הכוח בחיל האוויר, לא דומה בכלל למלחמות, לא דומה למלחמת ההתשה, מעט יחסית של גיחות מבצעיות. השדה שבו בעיקר נלחמים, השדה המבצעיות הוא בלבנון ובסוריה כמו שציינתי, במצרים יותר שקט או הרבה יותר שקט, ושם צוברים את הניסיון המבצעי. לי יוצא להיות מעורב בשני קרבות אוויר אמת, באחד מהם אנחנו מביאים הפלה במצרים מעל מפרץ סואץ, אמנון גוריון הטייס ואנוכי הנווט שלו, בקרב של רביעיית פנטומים נגד זוג מיגים, אנחנו מפילים מיג אחד בלבד, המיג השני מצליח לנחות, בקרב אוויר יחסית סוער, מעל מפרץ סואץ, מעל המים, בגובה נמוך, במהירות נמוכה, קרב שמשאיר בי רישומים מאוד מאוד חזקים בגין הביצועים שבו המטוסים היו צריכים להגיע אליהם במהירויות נמוכה, בתרגילים שנקראים תרגילי מספריים במהירויות נמוכה, לא בתרגילים, אלא בביצוע. עוד קרב אוויר אחד ברמת הגולן, ביחד עם מפתח זמר, שבו אנחנו לא מגיעים לשום תוצאה, והרבה מאוד גיחות אוויר קרקע כאלה, שהן מה שנקרא המבוא למלחמת יום הכיפורים, שני ב-73, ועוד אירוע מאוד מעניין אחד שהיה לי,
שבפברואר 1973 אני נמצא בכוננות ברפידים, ב-12 בצהריים מחליפים את הצוות שנמצא ברפידים עם צוות חדש שמגיע לרפידים, אנחנו מתחלפים ב-12, בשעה 2 מוסנק הצוות החדש ומפיל את מטוס הנוסעים הלובי, שאם זה היה קורה שעתיים יותר מוקדם, הייתי צריך לחוות את החוויה הקשה הזאת בעצמי, אבל יצאתי מזה בשן ועין לפני. ואנחנו הולכים ומה שנקרא צוברים ותק וניסיון, עושים גיחות יותר מורכבות, ומתאמנים במתארים שאנחנו צופים שהם יהיו מתארים שנצטרך לעשות במלחמה עתידית, במיוחד נגד צבאות ערב, שהעיקר שלהם הוא מתבטא בשלושה דברים מרכזיים. משימות האוויר קרקע שלנו זה תקיפת טילים, והמשימה השנייה היא תקיפות שדות תעופה, מה שנשאר עוד גם מימי מלחמת העולם השנייה, גם מימי בעצם מלחמת ששת הימים, מבצע שמוקד הידוע שחיל האוויר רואה בו את אחת מהמשימות העיקריות שלו, של השמדת חילות אוויר אויב, בעיקר לצורך הגנת שמי המדינה. והמשימה השלישית, אמרתי אותם לאו דווקא בסדרי עדיפויות, אלא את עיקר דגשי האימונים שבהם התאמנו, זה קרבות אוויר. קרבות אוויר מהרבה מאוד וריאציות והרבה מאוד וריאנטים. טייסת 201, הטייסת שטסתי בה, ניתן דגש מאוד מאוד חזק, גם מאופי הפיקוד, גם מאופי הטייסים ששירתו שם, גם מאופי הטייסת עצמה, שהתפתחה גם להיות טייסת שעשתה קרבות אוויר הרבה וטוב, ונלחמה בחירוק שיניים באימונים במיראז'ים, במגרשי האימונים בים או ביבשה, מה גם שאז התחרותיות המאוד גדולה של חיל האוויר, גרמה לכך שמי שמפיל מטוס, בטח במבצעים ובטח באימונים, הוא מה שנקרא זכר אלפא, אז עוד לא היו נשים בחיל האוויר בתקופה ההיא בזמננו, הם באו הרבה יותר מאוחר, וההפלה של מטוס אויב, זה היה בעצם הדבר הנחשב, ולכן ניתן דגש מאוד מאוד חזק לקרבות אוויר, זה גם חלק מההתפתחות של חיל האוויר במשך עשרות שנים קודם. הגישה הזאת של ביצוע קרבות אוויר זה בשיא המיצוי היכולת של הטייס והמכונה, של הטייס או הצוות והמטוס במיצוי הטיסתי שלו. זה ההגעה בסוף לחיסולו של היריב, לחיסולו של מטוס האויב, וזה הדבר שבזה מתמצא בעצם המקצוע האווירי הזה של טייס קרב. שלוש המשימות האלה הם היו בעיקר הדגשים של האימונים, התאמנו במגוון רחב מאוד של מתארים בתוך שלוש המשימות האלה, חלקם גם בלילה, אם כי לא הרבה בלילה, באותה תקופה טסנו יחסית מעט לילה, אבל טסנו. אני זוכר גיחה אחת מאוד, שבה אפילו גמרנו אותה בפשלה לא קטנה, שטסנו כתגובה להפצצות ארטילריות סוריות ברמת הגולן, טסנו לילה אחד להפציץ את מחנות קסטל צפונית לדמשק בלילה חשוך, ופשוט לא מצאנו את המטרה. חזרנו עם מה שנקרא עם הזנב בין הרגליים, ונחתנו עם הפצצות, מה שלא נהוג לעשות, באמצע הלילה, והרגשנו מאוד נחלמים ובושים. טסתי אז עם מאיר שני, מאיר חבר טייס מאותו קורס הסבה שלי, ותיק ממני בשנים, אבל ביחד איתי על הפנטום, באותה עיתוי הגענו, לימים מפול בשבי בסוריה במלחמת יום הכיפורים, עד היום אנחנו מתכתבים ומדברים על הזיכרונות מאותה גיחה שבה אחד, לא מוצאים את המטרה, אוי ואבוי, שניים, מטוסים טסים כמעט בחוסר סדר, בלי הפרדת גבהים, מעל שמי סוריה, מעל דמשק, לאור נורים, לא היו מכשירי ראיית לילה, מנסים לחפש מחנה, שמוסתר בצל באיזושהי צלע של ואדי, לא מוצאים אותו, זו הרגשה מזופתת. הפוך לה, הרגשה של להפיל מטוס בקרב אוויר. פברואר 1973, יחד עם אמנון גוריון, מפרץ סואץ, אנחנו מספר 3, יוצאים לרבייה לפיטרול לעירות, שצריך לקבל ולהגן על צלמים
שחוזרים מגיחת צילום ממצרים, צלמים מטייסת 69 פנטום, צלמים יוצאים ממצרים במהירות מאוד מאוד גבוהה לכיוון סיני, דולקים אחריהם או מנסים ליירט אותם שני מיגים מצריים. אנחנו נמצאים בפטרול העירות, מגלים את שני המיגים האלה, ובינינו גוריון ואני על הקורנס, מתחילים מספריים, תמרון מספריים מאוד חד ומאוד חריף, קרוב מאוד מאוד למים, והולכים ושוקעים כל הזמן לעבר המים. תסביר לנו רק מה זה מספריים? מספריים זה תמרון שבו כל מטוס מנסה להגיע לגזרה האחורית של המטוס השני. הוא מגיע לגזרה האחורית דרך זה שהוא מנסה עם המהירות שלו לפנות, ואחר כך לנסות להתיישב על הזנב של המטוס מאחורה. המטוס השני מנסה לעשות את אותו דבר מולך, המטוס האויב. נוצרת איזה מין תנועה של מספריים בין המטוסים שמנסים ללכת אחורה, אחד מול השני. כל זה במהירות מאוד נמוכה, כל זה מעל הים, כל זה בניגוד למה שאומרים לך, אל תרד למהירות נמוכה בקרב אוויר, כי אם תרד למהירות נמוכה בקרב אוויר, מטוס אויב אחר יתפוס אותך ויפיל אותך. אנחנו ירדנו, וירינו טיל ראשון שפספס, וירינו טיל שני שחלף ליד המטוס, אבל לא פגע בפגיעה ישירה, אבל כתוצאה מהמהירות הנמוכה ומהשבירה שלו מהטיל, הוא מאבד שליטה. הוא מאבד שליטה ונופל כמו עלה אל תוך המים ומתרסק, לא רואים נטישה. יש תחושה נהדרת של הנה הפלנו, לא חושב בכלל, יש כל מיני סיפורים כאלה או אחרים שמספרים טייסים על הטייס, אם הוא ניצל או לא ניצל, או אם נראה מצנח או לא נראה מצנח, זה לא עבר אצלי בראש בכלל. הייתה תחושה מאוד גדולה של סיפוק של הפלה, חזרה הביתה עם גלגול, עם בז של ניצחון, בעצם הפלה הראשונה שלי, או הפלה הראשונה שנחשבת לזכותי, כאיש צוות במטוס, ביחד עם אמנון, גוריון, היה איש צוות קבוע שלי, אני הייתי איש צוות קבוע שלו, באותם זמנים, וזה קרב שהוא, אני תמיד אראה אותו בעיניים, או תמיד רואה אותו גם בעיניים, ככה, אני לא רוצה להגיד בחלומות, כי אני לא חולם על זה, אבל כשמבקשים ממני לתאר את הקרב, אני יודע אותו, אני רואה אותו, אני רואה כל הזמן את התמונה של המיג המתנדנד הזה, מיג 21, שכמו עלה מתנדנד ופח, נופל במימי מפרץ סואץ, זה נחשב להפלה, כי אתה היית מעורב איתו בקרב, אתה ירית עליו, אמנם הפגיעה היא לא פגיעה ישירה בו, אבל כתוצאה מהעובדה שירית בו, הוא נכנס לתמרון הזה, והוא באמת נכנס לאדמה. אז אני מגיע למלחמה הזאת עם כבר ניסיון מבצעי, לא מועט בגיחות מבצעיות, אבל לא במלחמה. יש טובים ורבים, לא רבים אולי, אבל כאלה שעברו את מלחמת ההתשה, בטייסת 201, אז יש להם גם ניסיון מבצעי אפילו גדול משלי. ואני בשיעור ספורט אחד 3 שבועות או שבועיים לפני המלחמה, חוטף נעילה של ברך שמאל עם מניסקוס מאוד מאוד, קרע במניסקוס מאוד מאוד חזק, והאורתופד אומר, אנחנו לא הולכים לניתוח, אבל אתה הולך לשכב, ברך נעולה, לא זזה, ונראה מה יהיה איתך. יום שישי ברך נעולה, אני בבית, מקפיד שלא לזוז הרבה, קבל טלפון מאמירם טלמון בטייסת 201, 5 באוקטובר, בבוקר, יום שישי, אומר לי כולם פה, תחשוב אם אתה רוצה לבוא. הוא אומר לי את זה בסגנון הזה, כי הוא יודע שאני מקורקע כזה, עם הברך. זה לא מילת קוד כולם פה, אבל זה מין מילה שאפשר להבין אותה, שיש איזה מין מצב מיוחד. איך להגיע? תלך למטה, אולי תפוס שם טרמפ, כולם גם במטה, מאיישים כל מיני דברים וכדומה. אני מדעדע לי לאט לאט למטה בחיל האוויר, רואה שם כל מיני צוותות תכנון, איתן בן אליהו, הוא ראש מדור א' אז למיטב זיכרוני, וגיורא פורמן הוא רמ"ח מבצעים, נמצאים בכזה חדר גדול שהוא היה אז חדר התכנון, רוכנים על מפות, מעדכנים כל מיני נתיבים, זה כן תרגיל גדול, זה לא תרגיל גדול, לא יודעים, הערכה היא שכנראה תהיה מלחמה ולכן מתכוננים,
ואני תופס טרמפ עם שמעון נוי בכרמל דוקס הצבאית. כרמל הדוקס הזאת מוליכה אותנו דרך אזורים שבהם זורקים עלינו אבנים בשכונות תל אביביות בערב יום הכיפורים, מגיעים לטייסת באזור 6 אחר הצהריים, שנות ערב, כולם שם, כמו שנאמר, תדריך באזור 7, רוני חולדאי, ממלא מקום מפקד טייסת, כמפקד טייסת 201 בחול. רוני אומר לנו לכו לישון, זה כנראה מלחמה, אבל אנחנו הולכים לשחק ברידג'. משחקים ברידג' ברווקייה. אסור היה לשחק קלפים אז בצבא, אבל ברידג' היה נחשב למשחק של משכילים, חלק מהמפקדים שלנו חשבו שלא ואסרו את זה, אנחנו הצעירים ודור הביניים שיחק את זה הרבה בקוננויות ברפידים, ושיחק את זה גם כל מיני קוננויות בטייסת בשעות שהיה מחוץ לשעות הפעילות הרגילות. ואנחנו לשחק ברווקייה. משחקים ברידג' בערך עד 1-2 לפנות בוקר, כי זה לא ברור לגמרי. אנחנו, זוכר על עצמי, מלחמה, לא מלחמה, מה זה בדיוק מלחמה? זה 6 הימים, זה לא 6 הימים, זה כנראה יום קרב נוסף. בימי קרב היינו מורגלים. בימי קרב כאלה שאו מתחילים בבוקר ונגמרים בערב, מתקדשים עם המצרים, בעיקר עם הסורים, המצרים פחות, וזה נגמר. חד כזה קצר, מלחמה, גם כן חדה וקצרה, 6 הימים. אלה היו המושגים שלי, בתור ובפרספקטיבה של אדם שאומנם היה כבר כזה בטייסת מוביל והכל, אבל עדיין בחור צעיר. וזו הייתה מערכת המושגים שלי דאז. שאלה, בתור בחור צעיר או נווט צעיר יחסית, היית באותו רגע שאתה מדבר איתי עכשיו, מודע לתוכניות שנקראות דיגומן 5 ותגר? כן, בוודאי, אלה היו המודלים שלפיהם התכוננו, אלה היו המודלים שלפיהם התאמנו. הפקודות האלה הן פקודות שהן היו בעצם, גם בתפיסת העולם של חיל האוויר, הבסיס לתוכנית האימונים שלו. זו הפקודה שכך היא צריכה להיראות וכך היא צריכה להתבצע, ועכשיו לפי זה בונים את תרחישי האימון ואת המודלים של האימון שלפיהם התאמנו. ולפי זה היו ימי ההתכוננות שלנו, התרגילים שלנו, כל מה שמשתמע מכך. אני רוצה לשאול אותך את זה אחרת. אבל לא הייתה אופוזיציה. לא היינו לא הייתה אופוזיציה, ושאין אופוזיציה, אז העולם הוא, עולם התרגילים הוא עולם אחר לגמרי, מאשר עולם המלחמה האמיתי. אני לא סתם שואל את השאלה, ב5 לאוקטובר, כשאתה מגיע בערב או לבסיס, עולה המילה דוגמן 5 ותגר, או שבכלל אתם לא שם? לא, זאת אומרת, לא. האם אתם מדברים על מלחמה או מדברים על יום קרב? תראה, עולה הכל, מה זה עולה הכל? טייסת היא טייסת, 201, זה טייסת שהייתה מוכנה לבצע את דוגמן 5, הייתה מוכנה לבצע את תגר, והייתה מוכנה לבצע גם את נגיחה י"א. נגיחה י"א ועוד כמה פקודות, אגב, מניתי לך רק 3. נגיחה י"א זה תקיפות שדות תעופה בסוריה. הפקודות האלה הן פקודות מוכנות, עם נתיבים מוכנים, עם מטרות, עם כל מה שמשתמע מכך. התאמנו אליהם באימונים רציפים לאורך כל הזמן, לאורך כל הדרך. נבנו מודלים של שדות תעופה ונבנו מה שנקרא מדמי סוללות טקה או מחפורות של טקה, כאלה שאותם תקפנו בדומה, בגלים, כמו פקודת תגר, כמו פקודת דוגמן. הספציפית, חיל האוויר כבר נערך לבצע ביום שישי, ועכשיו אנחנו נכנסים להיסטוריוגרפיה, הוא נכנס לבצע, אמר שהוא ילך לבצע את פקודת דוגמן, אבל אז פקודת דוגמן בבוקר יום השבת בעצם השתנתה כתוצאה מהעובדה שמזג האוויר ברמה היה מזג אוויר לא טוב. כלומר ידענו שאנחנו כנראה אם תפרוץ מלחמה נבצע את דוגמן, ואז מכיוון שמזג האוויר היה לא טוב, הפקודה הוסבה לתקוף כמכת מנע, או כמכה מקדימה, תלוי איזה הגדרות אתה משתמש, אנחנו לא נדייק כרגע בטיב של ההגדרות האלה, לתקוף את זאת התעופה בסוריה, על מנת טיפה להוריד את העוקץ מהרצון שלהם להתחיל במלחמה, או מההפתעה שאנחנו נפתיע אותם. וב-11 בבוקר שהיינו מוכנים ביום שבת גם כבר
חלקנו כבר יצא למטוסים, לבצע את פקודת נגיחה י"א, לתקוף בסוריה, המבנה שאני תוכננתי, או 201 תוכננה, הייתה לתקוף את שדה התעופה T4, אבל גם אז מדינית לא אושרה גם הפקודה. כלומר, המילים האלה ומעבר למילים האלה, הפקודות האלה וכדומה, היו ממש בעורקינו ובדמנו, גם מבחינת מוכנות, גם מבחינת הבנה של אלה הדברים שנצטרך או נעשה, כאשר תפרוץ מלחמה, או אלה הם המשימות העיקריות שלנו והפקודות העיקריות של שנת ביצוע. זה לא היה איזה מין עולם כזה מרחף שישב באיזה מין כספות או כל מיני דברים בסגנון הזה. הלכנו לישון, שנתי מעט ביום שישי בערב, ב-5 בבוקר נדמה לי קמנו, העירו אותנו, ומכיוון שהייתי ותיק והכרתי את הדברים, ומהברך כבר שכחתי שיש לי מיניסקוס וכל מיני צרות כאלה, הלכתי למיטב זיכרוני עם אמנון גוריון לצוות תכנון כנפי. צוות תכנון כנפי שהיה צריך לתכנן את תקיפת שדות התעופה בסוריה, המראות של המבנים, מי ממריא לפני, מי ממריא אחרי וכדומה, זה תאום שהיה צריך להתבצע בתוך הכנף, כאשר בתוך הטייסת המשימה העיקרית הייתה נגיחה י"א, עשינו כבר תדריך בטייסת לביצוע המשימה הזאת, כמעט ויצאנו למטוסים, ואז נאמר אין אישור. כמובן בדיעבד התחלנו, אנחנו יודעים למה אין אישור ואת כל הסיבות שנלבו לכך, אז לא נאמר שום דבר, המילה אין אישור או יש אישור, היו מילים אז מקובלות בז'רגון המבצעי שלנו, יש אישור לבצע מבצע כזה או אחר, או אין אישור לבצע מבצע כזה או אחר, בדרך כלל מובן שזה אישור מדיני, לפעמים גם אישור צבאי, במקרה הזה זה היה מדיני, ואז באזור 11, פלוס מינוס, התיישבנו במועדון טייסת 201, ועסקנו כל אחד בשלו, כל אחד עם חברו וחבריו, חלק שיחקו ברידג', חלק פטפטו, חלק היו בכוננות יירוט, חלק אחר אמרו, אנחנו לא יודעים מה יהיה וכדומה, אבל עכשיו מחליקים את המטוסים לתצורות יירוט. המטוסים היו מוכנים בתצורות הפצצה, פצצות עליהם, וניתנה הוראה להוריד את הפצצות, תהליך שלוקח זמן, זה לא נעשה תוך מספר דקות, אני לא זוכר בדיוק אם זה מתחיל ב-11 או ב-12, אני לא מדייק כרגע, אבל באזור 3:02 הייתה ב-201 סירנה, וזו סירנה שהייתה בכל מדינת ישראל, ומלחמת יום הכיפורים פרצה. רצנו למטוסים כולם, 201 אפילו לא נשאר, נדמה לי איזה מנהל בכיר מקצועי, בדרך כלל אתה משאיר מנהל שינהל את כל האופרציה שהטייסת מתנהלת בה, וזה מישהו מצמרת הפיקוד, צריך לזכור שלא היה מפקד טייסת, ומכיוון שהייתה מולה גדולה וברדק גדול, כולם רצו למטוסים. רצו למטוסים כי הפקודה שנאמרה להמריא מה שיותר מהר להגנת שמי המדינה. חלק עדיין עם חימוש פצצות. מעט מאוד. ב-201 כמעט כבר לא נותרו מטוסים עם פצצות, אולי מבנה אחד או שניים, לא יותר מזה. גם זה באולי. אני חושב יש כל מיני נקודות שאתה בהיסטוריה מתווכח עליהן, ודן איתם עם החברים שלך אם היה ולא היה. אז אני לא בטוח שהיו עדיין מטוסים עם פצצות, יש טענה שאיזה מבנה אחד או שניים רץ לים התיכון וזרק את הפצצות בים, והמשיך במשימת האוויר-אוויר. מטייסות אחרות יש כמה מקרים, יש מקרים כנראה ברורים, בולטים כאלה, ב-201 שוב אני לא בטוח שזה היה. וכל 201 המריאה. אני המראתי בזוג עם פרי בן עמי, זיכרונו לברכה, טייס מבריק, במספר 2, אל התעלה. רוצו לתעלה, מטוסי האויב תוקפים את כוחותינו. זו הייתה אמירה. מבנים אחרים רוצו למצפה רמון להגן על יאבה 509. מטוסים אחרים רוצו לרפידים להגנת שטח מעל רפידים. בלגן, ברדק. בקר, אתה שומע בקשר את המבוכה, אתה שומע בקשר את ההיסוס, אתה שומע בקשר את חוסר הידע והמידע, ואתה מבין שחוסר הידע והמידע הזה מוביל כנראה למשהו גדול. אתה עוד לא מבין מה זה המשהו הגדול הזה. עוד לא מבין. עוד יותר טיפת הבנה אצלי זה שבגובה נמוך אנחנו רצים לתעלה, למה בגובה נמוך? כי זה
אזור מוכה טילים, אזור שאפשר לראות עליך טילים ולהפיל אותך. אנחנו רוצים נמוך נמוך, וכשאתה רץ נמוך נמוך אתה רואה את האדמה מאוד קרוב, אפילו שאתה מאוד מהיר, ואני רואה את הפגזים של הארטילריה נוחתים על החול מזרחית לתעלה, ממש רואה. הוא אומר, אופס, פה יורים, ויורים הרבה. ואחד המקומות בכיוון צפון כזה, אנחנו במספר 2 שומעים שבור כזה מאוד היסטרי באוויר, וביחד עם השבור הזה, תוך כדי פרי בן עמי רואה את הטיל שנורא עלינו SA3, זה הטיל הראשון שאני רואה אמיתי, גדול, קרוב, עצום, לא בתיאור של עמוד חשמל כמו SA2, שהוא עמוד חשמל עצום ונורא וגדול, אבל חצי עמוד חשמל, נקרא לו ככה. פרי שובר 9G, פנטום מתוכנן ל7G, מקסימום, אנחנו שוברים 9G. והטיל הזה הוא מאיים, הוא עושה לי, זה וופס, כזה, וניתק לי הקשר, יש פה פלאג כזה בקסדה של קשר, והוא ניתק כנראה מעוצמת הג'י, או מהראש שהסתובב לי, או שאני לא יודע ממה, או מהיד בתימון הזה, 9G זה הרבה, זה ממש הרבה, והשבירה היא שבירה מאוד חזקה, כי התמרון כנגד הפגיעה של הטיל, הוא תמרון כזה של תעשה הרבה G שיגרום לו למרחק החטאה מאוד מאוד גדול ממך. שהוא יחתים מאוד גדול ממך, אז ראש הקרבי שלו יהיה לא אפקטיבי, שהוא יתפוצץ, ואז הוא לא יפגע. הוא לכן לא פוגע, ולי ניתק הקשר, ואני מודאג שפרי לא שומע אותי, ופרי מודאג כי הוא לא שומע אותי, וזה, יש לנו איזה 3 דקות מעניינות כאלה, עד שאני, 2 דקות, לא יודע כמה, עד שאני מוצא את הפלאג הזה, מחבר אותו, מבין שזה פלאג, מחבר אותו, תחדש הקשר, עושה לו אוף, הוא גם עושה כזה מין אוף קצר, וממשיכים בטיסה, ממשיכים בפתחול, לא מגלים מטוסים, למרות שכמעט כל מערך התקיפה, לא העירות של חיל האוויר המצרי, די הסתער על בסיסי סיני הקודמניים, ועל מוצבי צה"ל הקודמניים, אבל אנחנו לא ראינו אותם. לא ראינו אותם בעיניים, ובטח לא הייתה שום הכוונה רצינית של הבקרה, שזה בדרך כלל מה שאתה מנסה לכוון. אתה גם מפטרל על התעלה על מנת לראות בעיניים, ואתה לא יוצא יותר רחוק כדי לנסות לראות אותם במקם, כי אז עד שתגיע מהרחוק כבר לא תהיה אפקטיבי. מה שהמצרים עשו גיחות כאלה מאוד מהירות של כמה שחרורי פצצות ובריחה חזרה מערבה. אנחנו לא הצלחנו ללכוד אותם. האפקטיביות אז במטס הראשון של המצרים, של חיל האוויר הישראלי כהגנה על מוצבים וכדומה, הייתה נמוכה מאוד. אנחנו כמעט בין לא הספקנו להגיע ובין שהגענו לא מצאנו אותם, ולא הצלחנו ליירט אותם, גם כל התהליך היה תהליך די מבורדק, די לא מבוקר, די לא מסודר, פאניקה די גדולה. כלומר, אם אני מבין אותך נכון, כשפורצת המלחמה, כשאתם בגיחה הראשונה הזאת, המטרה שלכם זה לחפש מטוסים נכון. מצריים וליירט אותם. אנחנו קוראים לזה הגנת שמי המדינה והגנת כוחותינו מפני תקיפות של חיל האוויר המצרי, בדיוק. אתם מבינים באותו רגע, אומרים לכם שהצבא המצרי צולח את התעלה? שום דבר. לא יודעים כלום. לא, שום דבר, בלגן, אנחנו לא מבינים מה קורה, אנחנו בכלל, בתרחיש הזה אתה יודע שאומרים לך, לך להגן על מצפה רמון, אתה חושב שבכלל חיל האוויר המצרי מתנפל על כל בסיסי חיל האוויר עד איפה שהוא יודע להגיע, כי אנחנו יודעים שהוא לא יודע להגיע לבסיסי חיל האוויר האירופיים, טווח וכדומה וחימוש, אנחנו יודעים שהוא לא יודע להגיע לשם, אבל האמירות הן אמירות ממש של פאניקה, לכו לחפש מטוסי אויב, זו האמירה. מה זו הגיחה הראשונה הזאת? ובכלל, כל מטוסי הפנטום של חיל האוויר באותו שעות הצהריים המוקדמות של תחילת מלחמת יום הכיפורים, כל המטוסים האלה היו מתוכננים לתקיפת שדות התעופה בסוריה. כמעט ללא יוצא מהכלל. אולי בין זוג לרבייה בכל טייסת, היו אז 4 טייסות פנטום, אולי זוג לרבייה ממטוסי הפנטום בכל טייסת נשארו באיזושהי כוננות יירוט כזו או אחרת. אבל כל מטוסי הפנטום חומשו עם פצצות בבוקר של יום שבת, של יום הכיפורים, להפציץ בסוריה.
ואז בצהריים, כפי שאמרנו, הם הוחלקו לתצורות יירוט, למען משימת הגנת שמי המדינה. ובשתיים זינקו כל הפנטומים האלה, האפשריים האלה, למשימות הגנת שמי המדינה. החל משארם א-שייח, שם היו 2 מטוסי פנטום בכוננות יירוט, לטובת, בכלל, לפני המלחמה, להגנה על מטוסי אל על, שנסעו דרומה וצפונה בנתיב שלהם, כתוצאה מחשש להפלה עקב אירוע המטוס הלובי, וכלה במטוסי רמת דוד, שהיו הפנטומים של רמת דוד, עם את הפנטומים של תל נוף, עם הפנטומים של חצרים, עם הפנטומים של 201 בחצור. כולם הוחלקו למטרות משימות הגנת אוויר, ובשתיים, עד 2:30, כולם מזנקים לאוויר, למטרת הגנת שמי המדינה. כדי להגן על כוחותינו, בסיסינו, כן, בסיסי חיל האוויר ובסיסים אחרים, מפני תקיפות של חיל האוויר המצרי. לא היו מטוסים עם פצצות, לא היו מטוסים שיעודם היה, פנטומים, שיעודם היה לתקיפת מטרות קרקע. את המשימה הזאת היא אושרה לטייסות, בעיקר לטייסות העית. טייסות העית זו הייתה משימתם העיקרית. רק נגיד העית זה סקייוק. העית זה סקייוק. טייסות העית משימתם העיקרית הייתה, מה שקראנו אז, סיוע לכוחות היבשה, בהמשך הז'רגון או השפה תשתנה להשתתפות בלוחמת היבשה, הם עמדו כולם עם פצצות, מוכנים לבצע סיוע לכוחות היבשה. המטוסים האלה הומרעו בתחילת מלחמת יום הכיפורים, כמו שאנחנו הוזנקנו לטובת משימות יירוט, או מוזנקו לטובת השתתפות בלוחמת היבשה. מה הייתה בעייתם, ואני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, כי אני לא ממערך הסקייוק, בעייתם הגדולה הייתה שאף אחד לא ידע לספק להם מטרות, אף אחד לא ידע לספק להם מודיעין. מה עשו המטוסים האלה? המטוסים האלה טסו וניסו לחפש את המודיעין בעצמם, סקייוקים. איך סקייוק מחפש מודיעין לעצמו? הוא טס בגובה ומסתכל, כמו שטסו בששת הימים, וחיפשו את השיירות המצריות במיתלה, ובכל המקומות האלה, טסו הסקייוקים בגובה, והתחלנו לספוג את העבדות שלנו. מערך הטקה, גם הסורי וגם המצרי, שניהם בדיוק באותה שיטה, קדשו בתחילת הדרך את מערך הסקייוק שלנו, כתוצאה מהעובדה שהמערך הזה חיפש את המטרות לעצמו על מנת לפגוע בו ועל מנת לעשות סיוע. הוא לא צלח במשימה הזאת שלו לעשות את הסיוע, ועובדה היא שהמצרים צלחו והסורים חדרו, אין ספק, בטח בשעות הראשונות של מלחמת יום הכיפורים, בצורה יחסית מאוד מאוד מסיבית, ובטח בעובדה שאנחנו התחלנו להיפגע. בפנטומים כמעט ואין היפגעויות ביום הראשון. למה אין היפגעויות ביום הראשון? כי המשימות היו משימות של הגנת שמי המדינה, או יותר קרוב לעורף של המדינה, קרי קו מצפה רמון, רפידים, ביר תמדה, או על התעלה. בתעלה, כמו אנחנו בפטרול הראשון שלנו, מצליחים כתוצאה מהעובדה שאנחנו בצורה לא כבדה, לשבור מהטילים בצורה מאוד מאוד טובה, ולכן גם לא נפגענו. לעומת זאת גם לא הפלנו הרבה מטוסים, אלא בגיחה השנייה. הגיחה השנייה היא גיחה כבר יותר מסודרת, אני אפתח פה לרגע סוגריים, במטס הראשון של המצרים יש את המטוסים שמפילים בשארם א-שייח. זוג מטוסי פנטום שמפילים 7 מטוסי תקיפה ויירוט מצרים שתוקפים את בסיס שארם. שם היה קל יותר לגלות, שם היה קל יותר לזהות, ושם הייתה נחישות מאוד טובה של המוביל, שממריא בכלל מבלי לבקש אישור, ששומע שכנראה יש איזשהו רעש ומהומה וזה, ומחליט להמריא, וממריא ולוקד את המטוסים האלה, תכף אחרי התקיפה, את התקיפה הוא לא כל כך הצליח למנוע, הוא לא הצליח לסכל, אבל התקיפה הייתה יחסית פחות יעילה, ורוב המטוסים שם, כל המטוסים שהופלו אחרי התקיפה עצמה. על קו המטוסים המצריים, או על קו התעלה, המטוסים המצריים, וברמת הגולן, לא רוצה לדבר ולהגיד דברים לא נכונים, אבל נדמה לי שבמטס הראשון, הפעילות של מטוסי היירוט של חיל האוויר כמעט ולא זכתה להרבה הפלות, אבל אני לא בטוח שאני מדייק בעניין הזה. במטס השני הדברים כבר מתחילים להשתנות, פרי ובן עמי ואני חוזרים לאחר הגיחה הראשונה אל הגיחה השנייה, ובגיחה השנייה ממריאים, מצוותים לרביעייה בהובלה של איתן פלד
יחד עם אברהם מסעיל חברי לטייסת ולקורס, ואנחנו מפילים 6 מסוקי מ8. במקביל לנו טייסת 107 מפילה עוד 8 מסוקי מ8 בגזרה יותר דרומית לנו. להערכתי הפלות שאפילו אולי לא זכו להערכה מספיק טובה של חיסול כוח הקומנדו שרצה מה שנקרא לפשוט על כל מעברי סיני ולדכא את כל התגבורות. המטוסי מ8 היו אנשי קומנדו. מסוקי מ8 היו המסוקים שהובילו את כוח הקומנדו המובחר של הצבא המצרי. המבנה שלנו רביעייה מפיל 6 מטוסים כאלה, המטוס שלי ושל פרי בנמי מפיל 3 כאלה, כמעט דומה למטווח מוגבל. 6 מסוקים מצריים טסים ב5 אחר הצהריים אור אחרון, אנחנו מגלים אותם כמעט כיד המקרה. הבקר אומר לנו, חפשו מסוקים, חפשו מסוקים. המקם של הפנטום באותה תקופה לא יודע לגלות מסוקים שטסים צמוד לקרקע. אין למקם את הרזולוציה, את יכולת ההפרדה בין הקרקע לבין המסוק, ולכן הוא לא רואה את המסוק, ולכן מה שנשאר זה העיניים. ובעיניים בקשר העין פתאום, נדמה לי שזה איתן פלד צועק, הנה הם, או בצד ימין למטה, אנחנו מסתדרים בשורה, ומכיוון שהטיל, טילי האוויר שהיו אז, יכולת הקליטה של האינפרה האדומה, של המסוק, ההחזר האינפרה אדום של מנוע המסוק, יחסית לקרקע היה לא מספיק ברור ולא מספיק מודגש, היינו צריכים להשתמש בתותח בלבד, ואנחנו מבצעים מטווח מוגבל, שמטוסים שיורים מסתדרים בשורה, מי שזריז נכנס על המסוק, מפיל אותו בתותח מטווחים של 300 מטר. פרי הוא טייס שלי, טייס מצוין, יודע להיות זריז מאוד, טוב מאוד, אנחנו מפילים 3 כאלה. עוד תוך כדי ולפני שהאחרים כבר בכלל מתארגנים, שאר החברים מתארגנים על 3 הנוספים. ההפלה של 3 האלה עם התותח היא הפלה, היא מרשימה מכל התחומים. היא מרשימה קודם כל כי יורים קרוב, יורים בתותח. כשאתה יורה טיל זה פוף, אתה יורה טיל, אף לך, פוגע, לא פוגע, זהו. תותח אתה שומע את הטרררר הזה של הצרור, יוצא, מסתכל למטה ורואה את המסוק נדלק ונופל, חיזיון אפוקליפטי של מלחמה. חלק מהמסוקים האלה בכלל הרוטור שמסתובב עוד מלבה את האש של המסוק שנדלק. בחלק, מכיוון שכל האירוע הזה הוא בגובה נמוך, אתה רואה אנשים קופצים. אתה רואה דמויות כאלה קטנות, קופצות מהמסוק שפגוע סלש נוחת מרוסק על הקרקע. השישייה הזאת שלא הגיעה לאן שהגיעה, הייתה צריכה להגיע או לטסה או לבלוזה או אני לא יודע בדיוק לאן או למיתלה, היא שישייה שלדעתי היה לה השפעה אמיתית על שדה הקרב, בטח ברגעיו הראשונים. אותו דבר לעמיתה שלנו מטייסת 107 שמפילה 8 כאלה, אותו דבר לעוד חבר מהטייסת שמפיל עוד מסוק כזה נוסף ליד רפידים. הפלות מסוקים האלה יש להם השפעה מאוד גדולה ומאוד טובה. כמי שהיה באותו זמן על הקרקע מהירוקים, קיבלנו הזהרות על קומנדו, וזה בדיוק מה שהובילו אותם מסוקים שהפלתם, כן. והרבה בזכות ההפלות האלה, אנחנו פגשנו פחות אנשי קומנדו. שמחים, הפלות. חוזר לטייסת, פוגש חבר לטייסת, אומר לי, די, אתה מסודר, אתה לא צריך לטוס יותר במלחמה הזאת, יש לך את ההפלות האלה שלך, מספיק, וזה, כי זה 3, זה מספר בגיחה, רק שמע. ואני שמח גם כן, זה לא, שמח בשמחה הזאת של שוב, כמו שאמרנו קודם, להפיל מטוס, בטח מסוק, דברים שהתאמנו עליהם לפני המלחמה, וידענו שאנחנו מתקשים בביצוע שלהם. מסוק שטס בגובה נמוך מעל האדמה, לאט מאוד, ואתה פנטום, שטס מהר, ומערכות הנשק שלך לא בדיוק מיועדות כנגד מטוסים או מסוקים איטיים מנחייטוס, להפיל אותם זה דורש אומנות טיסה. ובאומנות הזאת, וחשוב לזכור,
פה באו הנווטים גם בין היתר בשני דברים מאוד מאוד בולטים בעשייה שלהם. האחד זה בלשמור כל הזמן קשר עין על המבנה הזה של המסוקים, לא לאבד אותו. תפקיד של עוד זוג עיניים במטוס הוא תפקיד מאוד מאוד חשוב. טייס יש לו הרבה מאוד קטעים של הטסן נטו שהוא עסוק בהם, בטח בגובה נמוך. טייס יש הרבה מאוד גזרות שהוא לא רואה, לעומת נווט שכן רואה. הלהפך בדרך כלל יותר גדול, הנווט רואה הרבה פחות טוב מהטייס, אבל בזוויות מסוימות של טיסה וכדומה, הנווט יכול לראות ולעזור בקשר עין. ועוד יותר חשוב מהכל, זה הייתה גיחה ממש על סף האמת. האמת זה אזור עמוקי הטילים של המצרים. והטילים המצרים עפים שם כל הזמן באוויר ולא מגיעים. בעיקר סטרלות שנורו לקרבנו, כל אותם כוחות צולחים. תסביר מה זה סטרלה בבקשה? סטרלה זה SA-7, זה טיל מונחה, טיל אישי, מונחה חום כנגד מטוסי קרב, וגם כמה SA-2, SA-3 שנורו, כי המצרים כמובן גילו אותנו, אבל היינו בקצה הטווח שלהם, על קצה האמת. בעניין הזה פה רואים גם את החשיבות ואת ההבנה של המוביל, ואיך הוא מציב את המבנה על סף האמת ולא בתוך האמת, כך שהוא יכול לבצע את המשימה, יחסית עם סיכון נמוך יותר מפני האמת של הטילים האלה. פה החשיבה באוויר באמת של היכן לטוס והיכן לא בא לידי לטוס, בא לידי ביטוי. נוחתים מהגיחה, שמחים, וקדימה. קורא לנו חולדאי ואומר לנו, זו מלחמה. לא בטוח שכל מי שאתם רואים כאן, זה אמירה מאוד מיתולוגית שלו, לא בטוח שכל מי שרואים כאן יישב כאן עוד בסוף המלחמה. אצל רובנו היא חקוקה מאוד חזק במוח, במיוחד אצל הצעירים שבתוכנו, ואומרים לנו, יש קושי גדול מאוד בתעלת סואץ, אתם צריכים לצאת ולבצע משימת סיוע לכוחות קרקע. משימת הסיוע לכוחות קרקע זה להשמיד את הקשרים. הקשרים אנחנו ביום הראשון? אנחנו ביום הראשון. לקראת ערב? אנחנו בלילה, בערב, אנחנו בערב. והמשימה היא ללכת ולתקוף את הקשרים, אנחנו הולכים ותוקפים את הקשרים בשיטת תקיפת קלע. קלע או בלעז לופטוס, לופט ולופטוס, זו שיטה שבה אתה טס נמוך נמוך, כי אתה בתוך אזור מוכה טילים, אתה טס מהר מאוד, אתה בטווח בערך של 4 מייל מהמטרה מתרומם, משחרר את הפצצות למעוף בליסטי מדויק, ככל הניתן, של המערכת שמנחה את זה, או שמחשבת את מקום הנפילה של הפצצות שטיפולנה אל אזור המטרות. הכוונה הייתה לשלוח פנטומים, מ3 טייסות או מ4, אני כבר לא זוכר, מאיתנו כ10 מטוסים, 10 מטוסים בטיסה מאוד מאוד נמוכה, הלילה הוא ליל חצי ירח כזה, כמעט לקראת סוכות, בטיסה שרוב רובנו לא התאמן אליה, לא הכיר אותה ולא ידע איך לבצע אותה. אני מזכיר שהימים הם ימי הפנטום ללא עזרים לטיסה בלילה, ללא מכשירים להמרת אור כוכבים, או ללא מכשירים שעניינם חיפוש מהחזרים אינפרה-אדומים שמתמירים מקורות חום כאלו או אחרים ומסייעים לך בטיסה, ואז אתה טס בטיסת ראייה בלילה, נמוך מאוד, קצת אור ירח, לא הרבה, אתה לא רואה. אתה טס לפי מכשירים ולפי איך שהנווט מכוון. ופה התפקיד של הנווט היה מאוד מרכזי בלנווט, בלהביא את המטוס לנקודת המשיכה, מבלי שניכנס לקרקע. הנטייה הטבעית, וטסתי עם אבנר נווה בין הקורס שלי, טייס מעולה אבל צעיר ממני בשנה על המטוס, שזה פעם ראשונה בחייו שהוא מבצע משימה כזאת. אני כבר עשיתי, הוכשרתי, עברתי את הדבר הזה. אז הנה השילוב של טייס צעיר עם טייס ותיק. עם נווט ותיק. נווט ותיק שכבר עשה משימה מהסוג הזה, וטייס צעיר שבעצם הולך לעשות קלע לילה פעם ראשונה בחייו. משימה סבוכה שדרשה מאיתנו מחירים כבר בלילה הראשון. נפגענו מטילים ונפגענו מהטיסה נמוכה בלילה הראשון והשני. והכל על מנת לבצע פגיעה בגשרים.
אנחנו טסים עם 10 פצצות, או פצצות מצרר, או פצצות, מה שנקרא שינקף, של חומר נפץ, שימוש כללי, שצריכות להתפזר לא נקודתית, אלא להתפזר פחות או יותר על שטח גדול, כי הנקודה המדויקת והנונצדיק המדויק של איפה הגשר ממוקם, לא היה ידוע. הוא היה ידוע רק בחלקו. ואם הוא היה ידוע על ידי הלוחמים שהיו בשטח והצליחו לבצע את קרב השרידות המפואר, הקשה, הזב הדם הזה של הכוחות במעוזים כנגד הכוחות הצולחים, הרי שהעברת המטרות לא הייתה בדיוק אחורנית, וידענו בדיוק אחורנית איפה הקשרים, והקשר של גם מפקדות הסיוע למיניהם שהוקמו אל בין חיל האוויר ובתוך חיל האוויר, לא בדיוק עבד. לא ידענו איפה המטרות, ידענו את הנ"צדיקים על בערך, ידענו נקודות משוערות שיהיו נקודות סליחה, ואליהם התכוונו. ואליהם הלכנו לבצע את הקלע הזה, וביצענו את זה בצורה מאוד מאוד חלקית. אנחנו טסים מאוד נמוך, אני אומר לנווה אתה נמוך מדי, אני חושב שאולי הוצאתי את עצמנו מהאדמה, מכניסה לאדמה, כתוצאה מהרצון שלו לטוס נמוך. טייס רוצה לטוס נמוך, הטיסה הנמוכה היא טיסה שמאוד מגינה עליך מפני הטילים, ומאוד מין מחסה כזה, שגורם לטילים לא לפגוע בך כתוצאה מהיעדר קו ראייה, או מזה שהטיל לא יודע להתביית קרוב לקרקע, או ממגוון שלם של סיבות, ולכן רוצים להנמיך. ואבנר רצה להנמיך, קצת עצרתי אותו. אנחנו מושכים ב4 מייל פה בשיא הגובה פחות או יותר, שזה גובה בין 4,000 ל-6,000 רגל, שהפצצות כבר באמצע תהליך השחרור שלהם, הן משתחררות במתח כזה, אחת אל עבר המטרה, רואים פיצוץ אדיר שמתפוצץ לידינו, מטוס כזה זז, לא נפגעים, טיל שיצא אלינו התפוצץ כנראה קרוב, אנחנו שוברים שבירה מאוד מאוד חזרה לגובה נמוך, לא כל הפצצות משתחררות כמו שהן צריכות להשתחרר, הן משתחררות אבל לא כולן אל אזור המטרה כמו שצריך, בלילה לטיל יש עליך יתרון אדיר, הוא רואה ועושה בעצם את מה שהוא רוצה עם מערכות ההנחיה שלו, אתה מאוד מוגבל בהטסה שלך, אתה לא יכול להשתמש, השבירה שלך מטילים היא בעייתית, אתה רואה את הטיל בתור נקודת אור, והיו שם המון נקודות אור, המון, היה קשה מאוד להבדיל מה זה ארטילריה ומה זה סטרלות ומה זה טילים גדולים וכדומה. התעלה הייתה, אני לא רוצה להגיד מוארת, כי מוארת זה הפירוש של זה של אור הצפה, אבל היו המון נקודות אור, המון פעילויות של אור בתעלה. בתא הטייס, סליחה שאני קוטע אותך, בתא הטייס אין איזשהו התראה שטיל ננעל עליך? יש. עכשיו ההתראות היו התראות שגם בהם הייתה אבולוציה מסוימת, כתוצאה גם ממלחמת וייטנאם, גם ממה שאנחנו הבנו במלחמת ההתשה. לשני סוגי טילים שהיו אז SA2 ו-SA2 משופר, הייתה לנו התראה מלאה, הייתה התראה שידעה להגיד מתי כמה חיפוש מחפש אותך, מתי כמה ניהול נעול עליך, ומתי ממש יש אותות פיקוד שמשדרים לטיל, איזה אותות פיקוד ולאן הוא צריך לנהג. לעומת זאת ב-SA3, הטיל שהיה הפתעת סוף מלחמת ההתשה, אנחנו לא גמרנו להבין ולדעת ולהסב את מכשירי ההתראה בתאים שלנו, וידענו לקבל בעיקר את אותות החיפוש שלו, ופחות את אותות הפיקוד שלו, ולכן לא ידענו תמיד מתי ואיך הוא מגיע אלינו. אנחנו שוברים, שומעים שמטוס אחד נפגע, ושומעים שמטוס אחד שחוזר לנחיתה עם הפצצות, פגוע בחצרים, נוחת בחצרים ומתרסק, ובעצם בלילה הזה חיל האוויר לאור אי הצלחה במשימת הקלע הזאת, בביצוע שלה וגם בהיפגעות כתוצאה ממנה, ואני לא יודע באיזה טייסות עוד כמה נפגעו, מחליט להפסיק את סגנון ההפצצה הזה, הוא יחזור אליה בלילה השני, ובלילה השני יקראו לו בדיוק תופעות דומות של מטוסים שלא מצליחים בביצוע המשימה ואו מתרסקים, ובהמשך הדרך הוא יותר לא יבצע גיחות קלע כאלה בלילה אל מול הקשרים בתעלה, לא יבצע בלילה יותר תקיפות כאלה,
בסגנון הזה. חוזרים מהגיחה הזו, ובעצם אני עושה 3 גיחות ביום הזה, מ-2 אחר הצהריים עד אזור 11-12 בלילה, וללכת לישון, כי באור ראשון הולכים, או קרוב לאור ראשון הולכים לתקוף בסוריה. מה הולכים לתקוף בסוריה? בסוריה הולכים לתקוף במצרים את מערכי הטילים, פקודת תגר. שנים איזה 3 שעות, אני לא זוכר כבר כמה, מעט מאוד, קמים מאוד מוקדם, אז אמם לפקודת תגר, וב7 בבוקר מטס ראשון. אני מצוות עם אמנון גוריון, מטוס ראשון בשיירה של 201, 10 מטוסים, שהמטס הראשון של פקודת תגר הוא מטס לפגיעה באותה שיטה של קלע, אבל ביום, ולפגוע בכל מערכי הנ"מ שמגינים על סוללות הטילים, תוך כוונה שבמטס השני והשלישי שמתוכנן לאותו יום, נפגע בסוללות הטילים עצמם. אנחנו יודעים את המיקומים של סוללות הטילים במצרים, בצורה יחסית, חושבים שיודעים בצורה יחסית טובה, כתוצאה מגיחת צילום שבוצע ביום שבת, בבוקר, אנחנו יודעים איך המערך הזה ערוך. בדיעבד אנחנו יודעים היום שאנחנו יודעים לא רע את מיקומם של סוללות ה-SA2 וה-3, אבל אנחנו לא יודעים איפה סוללות ה-SA6 המצריות. SA6 סוללות ניידות, סוללות שנעות על פני הקרקע בצורה יחסית, כמעט ולא זקוקים למחפורות, כמעט. לעומת ה-AC2 ו-3 שערוך במחפורות. ויוצאים לבצע את תגר, אחרי הברדק של היום הראשון, שבו לא יודעים לאן תטס, איך לאן תטס, עושים סיוע בתעלה בקלע, בלילה, בשליפה, אנחנו אומרים, הנה חיל האוויר מתחיל לעבוד מסודר, הוא הולך לבצע מה שנקרא פקודה, שהוא יתכונן לשנים, הוא הולך לקטוש, להשמיד, לבצע את מה שהוא נערך לו והתכונן לו במשך שנים, להשמיד את מערך הטק"א המצרי. מבצעים את המטוס הראשון, מטוס מוצלח. אני לא זוכר בטח ב-201 לא היו התפגעויות בו, ובמקביל ב-201 גם מבצעים תקיפה של שדה תעופה טנטה, בעומק מצרים, מתחילים לבצע כבר 2 משימות במקביל בטייסת, רוצים את המטס הראשון, איך שאנחנו נוחתים מהמטס הראשון, אומרים לנו עוברים לסוריה. המצב בסוריה הוא מצב בחירה, כל חיל האוויר צריך לחלץ את המצב הקשה בסוריה, אז החילוץ יתחיל דרך זה שנתקוף את מערך הטק"א בסוריה, וממנו, ותוך כדי, וממנו נעבור לסיוע לכוחות היבשה, בעיקר לחטיבות השריון שם, שחלקם די נמחק, לסייע כנגד מה שנקרא הסורי, הפולש והנכנס לתוך הרמה. אני נוחת, ומכיוון שאני מכיר עוד מההכנות של הפקודה, את הפקודה די טוב, מצוותים אותי להיות חלק מצוות התכנון של הטייסת, כלומר אני לא הולך לטוס את פקודה דוגמן 5, אלא אני הולך, מה שנקרא, לבדוק את המפות, לעבור את הנתיבים, לא להיות המנהל בטייסת, אלא להיות הנווט הבכיר שנמצא בטייסת, שמחליף שם את אמירם תלמון. צוות התכנון בטייסת בדרך כלל הוא מנהל, שהוא או טייס או נווט, ונווט מתכנן שאחראי על כל הניווטים ועל כל מה שנקרא תכנון הפקודות ויישומן לצורך ההכנה שלהם. אז זה התפקיד שבעצם נותנים לי. לצערי, למזלי, לשמחתי, לעצבוני, אני לא טס בתקיפה הזאת, ובתקיפה הזאת טייסת 201 משלמת מחיר מאוד מאוד גבוה, נפגעים שם 5 מטוסים שלנו, 3 צוותים, אנחנו לא יודעים מה קורה איתם בכלל, אין לנו מושג מה קורה איתם, אני זוכר את עצמי יושב, מבצעים של הטייסת ליד עדי בניה, שהוא המנהל באותה תקופה, באותו עיתוי, ואני הנווט באותו עיתוי, ועמוס לפידות, מפקד הבסיס, שואל אותנו, אתם יודעים מי נפגע מי לא? אנחנו לא יודעים להשיב לו, אנחנו מנסים להקים קשר עם חולדאי, שהיה
ממלא מקום מפקד הטייסת שטס, בעצם הוביל את השיירה הזאת, שטסה ונפגעה כל כך קשה כתוצאה מהעובדה, שאף אחד לא ידע לספר לנו שהסורים הם כל כך עמוק, בתוך שטח מדינת ישראל כבר, וברמה הסורית, ואנחנו עוברים ממש מעליהם, ומה שפוגע במטוסי טייסת 201 בדוגמן 5 זה לא טילים, זה הכל נ"מ קני של כוחות היבשה, ושל הנ"מ האורגני של כוחות היבשה, שהוא לא נ"מ טילאי, אלא נ"מ קני, 37, 57 מילימטר, שפוגעים בנו שאנחנו באים בגובה מאוד מאוד נמוך. כשאתה בא בגובה מאוד מאוד נמוך, יש במרכאות האמירה שכל חייל יכול להרים את הקנה של הקלצ'ניקוב או של העוזי ולפגוע בך. השאלה כל כך מדויק, אבל נ"מ יהודי כמו 57 ו-37 או 14.5 מילימטר יודע לפגוע בך די טוב ברצונו הוא, גם אם זה דסיור. או אפילו הגרויאלובים של הטנקים. זה מה שאני אומר, הם פוגעים פחות טוב, אבל הם יכולים לפגוע. נעזוב רגע סיכויים והסתברות וחקר ביצועים יכולים. וזה מה שקרה לנו. כל הפגיעות שלנו, חלק מהם הם בכלל בדרך הלוך למטרה, חלק מהם בדרך חזור, ולהגדיר עוד קושי נוסף לצורך העניין, גם לא מצאנו את המטרות. אנחנו נסענו לתקוף את סוללות הטילים לפי צילום של יום שישי בבוקר. המלחמה פרצה ביום שבת בצהריים, ביום שבת בצהריים כל סוללות הטקה מהבוקר עד הצהריים, מהצהריים ואילך, שינו את ההיערכות שלהם בכלל, שינו את המקומות, כי זה היה חלק מהטול, התחילה המלחמה, משנים את ההיערכות על מנת שחיל האוויר לא ימצא אותך. הצילום שלנו היה צילום של יום שישי, ביום שבת לא תקפנו את הנ"מ הסורי כתוצאה מהעובדה שהיה מזג אוויר, לא היה מזג אוויר, לא היה גם צילום, לא ידענו שההיערכות השתנתה, ביום ראשון, בתהליך הכי חפוז, בלי צילום, בלי לעשות שום הכנה מקדימה, מסודרת, בלי ללמד א', בלי כל מערך הסיוע שתכננו לעשות אותו לתקיפות טקה, יצאנו לבלום את הסורים, להשתתף במאמץ הבלימה של הסורים, לא דרך הפנטומים לפגוע ישירות בטנקים, אלא דרך להשמיד את הטקה, על מנת שבהמשך נוכל לפגוע בטנקים הסורים. המשימה הזאת נכשלה, שלא נאז. מצב רוח ב-201 אחרי הגיחה הזאת היה רע. הוא היה רע, אבל ממשיכים. חלק מהגדולה של 201 באותם ימים, טייסת בלי מפקד, טייסת עם ממלא מקום של מפקד טייסת, נפגענו, חמישה מטוסים נפגעו לנו, פגיעה רצינית, זה 10 אנשים. התחלנו את המלחמה 60 איש, 10 אנשים פתאום אינם בחדר תדריכים, וזה אינטימי, אנחנו אינטימיים, אנחנו מכירים אחד את השני, אנחנו חברים, אנחנו במטאפורה ובזה משחקים ברידג', אנחנו מאותם קורסים, אנחנו יודעים. לא היה בכלל צל של ספק וכדומה, אנחנו ממשיכים, והמשכנו את הלחימה שלנו. קם היום הראשון, עכשיו נכנסים במה שנקרא, בעצם היום השני, אחרי דוגמן 5, בעצם עכשיו נכנסים במרכאות למה שנקרא שגרת מלחמה. שגרת המלחמה הזאת היא עדיין לא מסודרת, היא עדיין לא מאורגנת לגמרי, אבל חיל האוויר מתחיל לפעול במילוי המשימות העיקריות שבו, ו-201 בתור טייסת ראש החץ, בתור אחת מטייסות הפנטום המובילות, אחת מהן, אנחנו הולכים לבצע את המשימות שתכננו, רצינו לבצע וגם התאמנו עליהן. העיקריים שבהם היו תקיפות שדות תעופה, הרבה מאוד קרבות אוויר כתוצאה מתקיפות שדות התעופה בעומק שטח האויב, העומק של אז, משימות סיוע לכוחות היבשה, גם ברמה וגם במצרים, 201 הרבה גיחות במצרים, פחות גיחות ברמה, כתוצאה מזה שחלקים אחרים של חיל האוויר הופנו אל הרמה, גיחות עם נשקים שהיו נשקים או מערכות נשק יהודיות ל-201, כמו טילי שרייק, טילי אגרוף שיועדו למלחמה במקמים ובסוללות הטילים של סוללות האויב, וקצת טיסות לילה, לא הרבה. בתוך החלק שלי בעניין הזה, אז בעצם אני יכול לקחת 4 דברים שהם מאוד מאוד מאפיינים,
או מאוד נקרא להם חדים ומבני המיילסטונס של העיסוק שלי במלחמה. האחד, אני טסתי בכל המלחמה הזאת, סך הכל נדמה לי למיטב זיכרוני 43 גיחות. הייתי מנהל לחימה, מעבר לנווט מוביל גם התקדמתי כבר להיות ברמת ניהול של הלחימה. נטשתי מטוס ולאחר שבוע של לחימה, והייתי מקורקע יומיים או יומיים וחצי, ואחר כך חזרתי להילחם ולטוס. איפה נטשת? ברמה או בתעלה? אני ארחיב על זה תכף, וכל ארבעת הדברים האלה קצת יותר. וטסתי את הגיחות שהן הגיחות היותר חדות וברורות, שהן בעומק שטח אויב, בעיקר שדות תעופה, גם במצרים וגם בסוריה, ועוד הפלה של מטוס אחד, של סוחוי 7-1, שיצא להפציץ את כוחותינו אחרי הצליחה, בגל של המטוסי תקיפה המצריים, שניסה למנוע את הצליחה ולעשות את מה שלעשות. אנחנו אחרי דוגמן 5 ב-201. דוגמן 5 זו אבן דרך בחיל האוויר, כל שכן זו אבן דרך מאוד גדולה בתולדות הטייסת, באירוע של הטייסת, בעוצמה שהדבר הזה קורה ב-201 בטייסת. זה חשוב לזכור, אנחנו מאבדים שם 7 אנשים שאנחנו לא כל כך יודעים מה איתם ואיפה הם וכדומה, 3 צוותים מלאים ועוד נווט שנוטשים אי שם בערבות רמת הגולן. וביום הראשון, תכף אחרי התקיפה, אנחנו לא יודעים מה קרה איתם, מי קרה איתם, נהרגו, חלק מצליחים לדבר ברינה בקשר, חלק לא מצליחים. מה זה רינה? רינה זה מכשיר המילוט שיש לכל טייס, שאתה צונח, אתה יכול להקים קשר עם זה שבא לחלץ אותך, או להודיע למטוסים אחרים באוויר מה שלומך ומה קורה איתך ואיך. אז חלק דיברו וחלק לא דיברו, כי הנטישות היו בגובה מאוד נמוך והגיעו ישר לקרקע, אז או שנשבו ישר או שלא. ועם דוגמן 5, זו אבן דרך מאוד מרכזית בחיל האוויר, כי בעצם שמה ביום הראשון מתה כבר התפיסה של חיל האוויר שהוא עבד עליה לא מעט שנים, מתום מלחמת ההתשה, של לתקוף סוללות טקה או מערכי טקה במסות תדירות, בשיטות תקיפה שדומות קצת למוקד של מלחמת 6 הימים, שגלים גלים מסתערים על סוללות הטילים ומנסים לפגוע בהם. ניסיון שערך חיל האוויר ולא צלח כי פגענו בסוללה אחת סך הכל, חיל האוויר כולו בכל המבצע הזה, ושילמנו מחיר מאוד מאוד גבוה. המחיר הגבוה הזה ששילמנו הוא כולו, כמו שציינתי קודם, היה תולדה של היפגעות מינון מם מכל הכתרים ומכל הסוגים, במיוחד מהגנדישים הידועים, ZDC-23x4, שהם היו נלווים לכוחות הקרקע או חלק אורגני מדיוויזיות השריון הסוריות ששטפו את רמת הגולן, וכל אותם טייסות שקצת התרברבו, או טייסת שקצת התרברבה, שלא נפגעה כי היא שינתה את הנתיבים וכדומה, אז פשוט כי היא תקפה את החלק הדרומי של המערך, ובחלק הדרומי הייתה גישה דרך ירדן, ובירדן כמובן לא היה נ"מ, ואיפה שלא היה נ"מ פחות נפגעו, ואפשר היה לבוא מהעורף, אפשר היה לבוא מהצד, ואפשר היה לא להיפגע. אנחנו וטייסת אחות שלנו, 119, הלכנו דוך דרך מרכז הרמה. כשהלכנו דרך מרכז הרמה, נפגענו, ואנחנו נפגענו הרבה והמון, 4.5 מטוסים שלנו, וזה דוגמן 5 כאבן הדרך ב-201. תם דוגמן, יש לו רושם חזק מאוד על 201, אבל רושם זה לא מה שמפסיק את הפעילות, זה לא מה שמפסיק את הלחימה. אנחנו ממשיכים להילחם. אנחנו ממשיכים להילחם בסוריה, ואנחנו ממשיכים להילחם במצרים. אנחנו חדלים מלעשות את האופרציות האלה בתקיפת טילי קרקע אוויר, אבל אנחנו ממשיכים לתקוף בעומק סוריה ובמצרים, בעיקר שדות תעופה, בעיקר מתקני קשר. אנחנו לא תוקפים מתקנים אסטרטגיים למעט בסוריה, במצרים בכלל לא. כנראה איזשהו הסכם כזה או אחר
הסכם במרכאות כזה או אחר של אי תגובה הדדית בינינו לבין המצרים, אבל בסוריה לעומת זאת אנחנו פוגעים בתשתיות דלק, אנחנו פוגעים בתשתיות של מתקני קשר, אנחנו פוגעים בתשתיות של אחסון של כלי נשק, אנחנו פוגעים בתשתיות אזרחיות, ואנחנו עושים הרבה שדות תעופה. לימים התעורר הוויכוח האם היינו צריכים לבוא כל כך הרבה אל שדות התעופה ולתקוף אותם. אנחנו באנו אל שדות התעופה בגלל שתי מטרות. מטרה אחת הייתה לרתק את חיל האוויר המצרי והסורי אל בסיסיו, כדי שיעשה הגנת שטח ולא יתקוף את כוחותינו. אם לא היינו עושים זאת, הוא היה ממריא בהמונה ותוקף אותנו. בעצם העובדה שאנחנו באנו אליו הרבה, גרמנו לו או להשווית חלק מהפעילויות כתוצאה מהעובדה שפגענו בו, או מזה שהוא היה צריך להפריש הרבה מאוד כוחות להגנת שטח. אנחנו לא הסבנו לו הרבה מאוד נזקים בתקיפות האלה, פה חקר הביצועים שלנו קצת התבלבל טרום מלחמת יום הכיפורים כנראה, זו דעתי לפחות, חשבנו שנפגע יותר במסלולים ונשבית אותם יותר, חשבנו שנפגע יותר בדתקים ונשמיד אותם ונשמיד מטוסים על הקרקע, זה קרה פחות מאשר שערנו, בטח אגיד ברמה האישית יחסית למערכת הציפיות שלי שנוצרה במלחמת ששת הימים, שהשמדנו את כל חיל האוויר הסורי והמצרי תוך חצי יום או 3 שעות ביוני מה שנקרא, פה התהליך היה ארוך ומתמשך, כלומר ההכנה שלי כאיש צעיר שנכנס למלחמת יום הכיפורים במובן הזה, ואולי בעוד כמה מובנים, לא הייתה מספקת. החשיבה של אנחנו נעשה זבנג כזה וגמרנו, או נעשה מלחמה אינסטנט, לא בדיוק התממשה, והיה צריך לקום ולהילחם, ללכת לישון קצת ולהילחם, להיות עייף ולהילחם, לפחד ולהילחם. פחד הוא לא פחד חרדתי, היו מעט מאוד אנשים שגם קצת פחדו עד כדי מצב שזה השבית אותם. בדרך כלל ההתמודדות עם הפחד היא התמודדות של תהיה עסוק. אני הייתי עסוק, הייתי מוביל, הייתי מנהל, הייתי מתכנן, הייתי עייף מאוד, ממש מאוד עייף. תוצאה מהעניין הזה הלכתי לישון, לא היה הרבה זמן לפחד. אבל בכל אופן לפעמים בשיפולי הבטן שהולכים לתקוף את דמשק בינלאומי, שאני מתכנן את הגיחה יחד עם אמנון גוריון, ורואה שהרביעייה שלנו מושכת בדיוק מעל SA3 לכניסה שמאלית אל שדה התעופה, או יותר נכון אל האוטוסטרדה של דמשק בינלאומי, שהייתה רצועה תחליפית לנחיתה והמראה של מטוסים לשדה, מעל סוללת SA3, אז בשיפולי הבטן ככה אתה מרגיש כזה שאתה גומר לתכנן את זה ואתה אומר נו נראה מה יהיה פה, והנראה מה יהיה פה הוא ציני כזה, הוא רגע יש פה איזשהו אלמנט של פחד. פעם שאתה נקשר במטוס, פעם שאתה בעמדת המראה, הכל עובר, אתה מאוד משימתי, אתה לומד שבטיסה בכלל כל פרט ופרט הוא פרט שדורש ממך ביצוע מאוד קפדני, אחרת בכלל בלי קשר למלחמה אתה עלול למות, המראה לא טובה, בנייה לא טובה, תכנון לא נכון, כל מיני אלמנטים כאלה, טיסה אי אפשר לעצור ברקס, לשקוע בחול לרגע לקפוץ מהכלי רכב שלך ולהגיד אופס אני התבלבלתי טעיתי. טיסה זה דבר שאם אתה לא טוב בו או לא עושה אותה נכון, אתה מת ממנו, לכן אתה מאוד משימתי בו, אתה מאוד דרוך לקראת כל פרט ופרט, זה מסלק פחד, זה מסלק פחד כבר בשלבים הראשונים של הטרום טיסה, בטח במהלך הטיסה אל אזור המטרה, מעל המטרה אתה בכלל כולך מלא אדרנלין, הכומר, מכשיר ההתראה מהטילים שורק, אתה מתנשף מהג'י, הטייס שלך אותו דבר, יש קולות בקשר, שבור, אל תשבור פני ימינה, אל תפנה שמאלה, הטיל נשפך, הטיל לא נשפך, אתה יוצא ואז אתה נושם עוד פעם בשקט, והמון המון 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 ממך מתפרק. זו מלחמה, וכך היא מתנהלת, בימים הראשונים של המלחמה טסים בין 3 ל4 גיחות ביום, יש ימים שאני מנהל בהם, אז זה פחות, או נווט מתכנן, ואז זה פחות ונרגעים, כמעט ולא ישנים, אבל כל רגע מהטיפה שאפשר להירגע בו הולכים לישון. השבוע השני נראה כבר אחרת. מה שמבדיל בין השבוע השני לשבוע הראשון, היה עצם העובדה שבעצם ביום שבת, ב-13 לאוקטובר,
מתוכנן יחד עם מפקד הטייסת, עם יפתח זמר, שחוזר כבר מחול, ואני טס איתו עד אז כ3 או 4 טיסות, אנחנו מתוכננים לטוס, לתקוף את דמשק, שוב את דמשק בינלאומי, שדה כזה שמאוד משך את העין של המתכנן במלחמת יום הכיפורים, כמו עוד הרבה שדות אחרים אגב, בסוריה וגם במצרים. בדרך הלוך, בחציית גבול סוריה ירדן, אי שם באזור ה-70 מייל מזרחית לגבול של ירדן עם מדינת ישראל, נדלקת לנו מנורת גנרטור, מה שמעיד על העובדה שיש איזושהי בעיית שמן, הידראוליקה, צריך לכבות מנוע, אי אפשר להמשיך טיסה עם מנוע אחד, חוזרים בגובה נמוך, זמר לא רוצה לשחרר פצצות מעל ירדן, פן ירדן תחשוב שאנחנו מערבים אותה במלחמה, זורקים את הפצצות מעל ים המלח, איך שגורמים לזרוק את הפצצות מעל ים המלח וגם את המכלי דלק ענתיקים, המטוס נכנס לאיזושהי טיסה בלתי נשלטת ואנחנו נוטשים בערך בגובה 6 מעל פני השטח. אני על המצנח, נטישה זה חוויה מיוחדת מאוד, מאוד מאוד, מין תותח יורה אותך למעלה ואתה אף מתגלגל בתוך הכיסא, פתאום אתה מוצא את עצמך על המצנח ואני רואה שברך שמאל שלי עם המיניסקוס הולכת להתרסק בנגיעה. כשעשיתי קורס צניחה תמיד נגעתי כבד, אני איש כבד, אמרתי פה על הגבעות או על ההרים של יהודה, קפצנו צפונית לחברון, פחות או יותר ראיתי את ההרודיון מול העיניים, עוד אחת מהתמונות שלי ממלחמת יום הכיפורים שכל הזמן מצטלמת לי, זה לראות את ההרודיון במבט כזה מהאוויר. אני נוחת בסדר גמור, עושה איזה מין גלגול כמו שלימדו אותי, רץ מהר לזמר, זמר חוטף פגיעה רצינית בגב, לא יכול לזוז, לא יכול לקום, הליקופטר מחלץ אותנו, אצלי נתפס לי הצוואר, ננעל לי, אני לא יכול להזיז לא ימינה ולא שמאלה כתוצאה מהג'י של ההפלטה, חוטף גם כמה מכות כאלה יבשות ברגליים, הרצועות בידיים, בכל מיני מקומות כאלה, ובגלל המגבלה הזאת של הצוואר, שאני לא יכול לנוע לא ימינה ולא לשמאלה, ולא יכול להסתכל אחורה, שזה אחד מהתפקידים המרכזיים של הנווט בכל המלחמה הזאת, זה לנקות את הזנב ולהסתכל על כל מיני גזרות שהטייס לא רואה, אז אני לא טס עד שהצוואר לא משתחרר או לא משתחרר לגמרי, איזה יומיים של מנוחה ואני חוזר לטוס את אותו מחזור גיחות טיפה יותר נמוך, כי גם כולנו מתחילים לטוס, כבר בין 2-3 גיחות ביום, ואני מסכם את המלחמה הזאת עם סדר גודל של 40 גיחות, 43 גיחות, האחרונה שבהם היא גיחה גם כן שאני זוכר היטב, גיחה שאני מתכנן אותה יחד עם איתן בן אליהו, איתן מחליף את זמר בפיקוד על טייסת 201, כי זמר כתוצאה מהנטישה נפגע ולא יכול לטוס גמור, נטס עם איתן יום לפני סיום המלחמה, הולכים לתקוף מכלי דלק בחאן אל עייש, מה שנקרא, צפונית לדמשק, הסירייה של מטוסי 201 על הים טסה בגובה נמוך, מעל הים, בדרך צפונה, ניווט שאני מתכנן אותו, שישייה תוקפת, רביעייה מגינה באוויר אוויר, חזה מאוד יפה, שישייה תוקפת, פוגעת טוב, אבל מישהו מהרוב מכלי הדלק לא נדלקים, הם כנראה היו ריקים, כנראה הסורים כנראה רוקנו אותם, והרביעייה שלנו מפילה 3 מטוסים, רביעיית העירות. אני נוטש ב-13 באוקטובר בערך ב7:30 בבוקר, אני זוכר את זה היטב, אנחנו ב7 בעמדת המראה, שומעים את עדי בניה ודוד יאיר נוטשים, אחרי תקיפת אל-מזה בסוריה, קופצים בים, איזשהו חילוץ הירואי שלהם, אחרי שכל מיני דייגים סורים מהים מנסים לבוא אליהם ולתפוס אותם, ואבנר נווה צולף עליהם, ומגיע הליקופטר, מושה אותם מהמים, מביא אותם חזרה, זמר ואני ממריאים, וגם אנחנו נוטשים, 2 פנטומים של 201 נוטשים באותו בוקר, כל זה קורה אחרי חצי יום כזה, לא, סליחה, הערב כזה, שמרשים סוף כל סוף לאנשים ולחברות לבוא לבקר אותנו בחצור,
פעם ראשונה מפרוץ המלחמה ופעם אחרונה עד תום המלחמה. זה זכור לי כאירוע מאוד מאוד כזה חזק, צרוב, כי בערב הייתי איזה 2-3 עם רלי מפטפטים, היא מסתכלת עליי, אני לא יודע בדיוק ממה היא מתרשמת וממה היא לא מתרשמת ואיך היא קוראת אותי, אנחנו חברים וחברות אז עדיין לא נשואים, ובבוקר אני קופץ, אז זה יוצר איזה מין מצב כזה מאוד מעניין, ואחר הצהריים איתן מקבל את הפיקוד על הטייסת. 13 באוקטובר יום שבת, יום כזה שמתחיל בלילה ונגמר בלילה וקוראים בו הרבה מאוד דברים. איתן לוקח, כי איתן היה סמ"ט א' ב-201, ותיק ומנוסה, למיטב זיכרוני היה בקורס הסבה מספר 1, לא באמריקה, קורס הסבה מספר 1 בארץ, טייס מעולה, ממש טייס מעולה, גמר להיות סמ"ט א', הלך למטה לתפקיד של ראש מדור כזה בכיר במחלקת מבצעים, מתוך קו מחשבה מאוד ברור שאחרי זה הוא יהיה מפקד טייסת, וחולדאי חודש קודם מחליף אותו, בתור סמ"ט א'. קורא את אשר קורא, ועכשיו אני צעיר, אני לא יודע, אני לא כל כך מעורה בכל הרכילות שהייתה שם, אבל במערכת השיקולים אצל בני פלד הייתה את מי אני מציב עכשיו להיות מפקד טייסת 201 במקום זמר. היו גם רכילויות שטויות במהלך השנים, שבני פלד חשב לסגור את 201 ולפזר אותה בין הטייסות. בולשיט, לא היה כזה דבר לדעתי. זה צץ באיזשהו מדור של רכילות צהובה, אני לא יודע אפילו איפה, בתוך חיל אוויר כזה או אחר, אני לא מכיר בכל ההיסטוריה, והיו תקופות שהייתי אחראי קצת על ההיסטוריה בחיל אוויר, לא מכיר את זה בשום תהליך של מחשבה, אולי איזה מישהו ריחל כך אחרת. ואצל בני, ביחד עם עמוס לפידות, מפקד הבסיס, היה קו מחשבה שאת מי הוא צריך למנות. היו שני מתמודדים עיקריים, שהם גם בוותק וגם בניסיון, והם היו בוותק ובניסיון יותר גדול משל חולדאי, חד משמעית. אפילו שחולדאי פתח את הלחימה בטייסת בתור ממלא מקום, אבל עדיין אנשים היו ברמת ותק ובחירות יותר מנוסים ממנו, ויותר ראויים ממנו. השני אגב זה רן גורן, רן גורן היה אז באותה תקופה טס בטייסת 107, פחות או יותר באזור הקורסים, אזור הוותק של איתן בן אליהו, רן גורן רצה מאוד, וזה גם כתוב בספר שלו בצורה מאוד מאוד ברורה וחדה, כמה שהוא רצה וכמה שהוא התאכזב שהוא לא קיבל את הפיקוד על 201. השיקול העיקרי למיטב הבנתי אצל בני היה שהוא רצה מישהו שמכיר את 201, מישהו שצמח מתוכה, מי שיודע מי הם האנשים, מה יכולותיהם, מה טבעם, איך אפשר להנהיג אותם ואיך אפשר, נאמר את האמת, להרים אותם. טייסת 201, אני לא יכול להגיד לרגע שהמורל היה רע, לרגע, לא היה שם רגע של מורל רע, אבל זה טייסת שניכר בה איזשהו מקום שעד אז, עד שאיתן לקח, היא איבדה, כולל ב-13 לאוקטובר, היא איבדה 10 מטוסים. זה מספר גבוה. ושטייסת מאבדת 10 מטוסים, התחילה את המלחמה עם 27 מטוסים, עם 61 אנשי צוות אוויר. ושהיא איבדה 10 מטוסים, אזי משהו שם צריך לסדר אותה קצת יותר טוב. ואיתן רהב ומחה, שהוא הממנה, ביחד עם עמוס לפידות, למיטב הבנתי וזיכרוני, החליטו על איתן, ואני חושב שזו החלטה נכונה. זה בשום פנים ואופן לא איזה מין אות, סיגנל או משהו שאומר, רגע חולדאי, אתה לא הצלחת עד עכשיו. זה לא הייתה הבעיה של רוני. רוני, חולדאי נכנס לסיטואציה של מלחמת יום הכיפורים בצורה מאוד מאוד מיוחדת, לטעמי גם בצורה טובה. סמ"ט א' שהתמנה באוגוסט, באוקטובר באה עליו מלחמה, מפקד הטייסת בחו"ל, פחות מ-24 שעות מפרוץ המלחמה, חוטפים את דוגמן 5 על הראש, לא בגלל בעיה של 201, לא בגלל ניהול, לא בגלל בעיית הובלה כזו או אחרת של צוותים, אלא בעיה שאני ממש, מאוד לא נוח לי להשתמש במילה הזאת, אנחנו נדפקנו עם המזל. זה שחטיבה 188 נדפקה, והשריון הסורי
היה כבר בתוך שטחנו, ואנחנו טסנו בדיוק מעליו, בגובה נמוך, ונפגענו כל כך אנושות מהנ"מ הזה, גרם לנו לצבר פגיעות כל כך גבוה, שיצר בעיה מאוד מאוד גדולה. וזה בפירוש לא תולדה של רוני חולדאי, להפך, אני מוקיר מאוד את רוני, לימים אני אהיה קצין בכיר מאוד בחיל האוויר, אני אסתכל על כל מיני מפקדי טייסות, סמ"טי א', סמ"טי ב', ואני אגיד להם, עכשיו תיכנסו לכל מיני סיטואציות שמתחילה לכם מלחמה כזו, פחות מ-24 שעות אתם חוטפים ככה בראש, מפקד טייסת הוא בחול, או הדרגה הבכירה שמעליכם בחול, אתם מסוגלים, אתם יכולים, אז תתכוננו. המודל שקרה לרוני חולדאי, שלימים גם, או בהמשך המלחמה, כאשר קורית הצליחה במצרים, אני שותף לו, איש צוות שלו בקרב אוויר, קרב אוויר סוער מאוד מעל אזור הצליחה, אנחנו בגובה יחסית בינוני נמוך, מחפשים את המיג 17 ואת ההליקופטרים שכל הזמן מנסים לדפוק, מצרים, מנסים לדפוק את אזור הצליחה, כי המצרים כבר זיהו שיש צליחה, באותו יום אפשטיין מטייסת 101 מפיל שם איזה 4-5 מטוסים באותו קרב אוויר שלנו, גם אנחנו מתקדשים באותו קרב אוויר שיש בו לדעתי איזה רביעיית מטוסי מיראז' ועוד איזה שמיניית פנטומים, או להפך, אני לא זוכר את המספרים המדויקים. בקיצור, קרב אוויר המוני בגובה בין 2,000 ל-15,000 רגל, הרבה מצנחים של טייסים מצרים שצונחים שם כתוצאה מהקרב הזה אחרי שמפילים אותם, וגם אנחנו מפילים איזשהו סוחוי 7, אבל רק אחרי התקיפה שיוצא מתקיפה ובורח לו חזרה מערבה. המבנה שלנו, המספר 2 זה זוהר וקרייתי, חולדאי ואני מובילים, אנחנו מפילים 2 מטוסים, וזו הפלה בסדר, הפלה ראויה. יש לי אפילו כמה חברים שנהנו מהמלחמה, שאמרו, רגע, מה זה? בכלל, לזה הוכשרנו, לזה נבנינו. איך אמר לנו בני פלד? קיבלתם מעיל, קיבלתם משקפי צוות אוויר, קיבלתם שעון, עכשיו תילחמו, זה התפקיד שלכם. והמלחמה זה דבר שהוא ממלא אותך המון ריגושים, הוא גם מיוחד, האווירה גם בטייסת היא אווירה מאוד מאוד מיוחדת, היה שם חג הסוכות באמצע, אז חגגנו את חג הסוכות, הביאו לנו כל מיני הופעות כאלה או אחרות של להקת כוורת ועוד כל מיני זמרים וזמרות כאלה או אחרים שעשו לנו כל מיני הופעות בחינם, קצרות אמנם, אבל עדיין הופעות, היו גם הופעות יותר ארוכות בקולנוע של חצור, אבל לא עלינו לשם, כי לא היה זמן וכולם היו בקולנוע. ליאונרד כהן הגיע אצלכם? מה? ליאונרד כהן? ליאונרד לא בא אלינו, ליאונרד היה ברמת דוד לדעתי, ונסע לכל מיני מקומות אחרים, אצלנו הייתה כוורת, ואנחנו מאז שומרים, יש לנו ב-201 מאז כבוד מיוחד לאנשי כוורת, ואנחנו לפעמים מפזמים את השירים ביחד, בסדר, תרם להווי. והחלק היפה הוא שטייסת 201 היא טייסת שהיא טייסת מאוד מגובשת, וטייסת שלפני המלחמה עשתה הרבה מסיבות, וטייסת שלפני המלחמה רקדה, וטייסת שנוצרה בה שכבת גיל, שהיא שכבת גיל נקרא לה של פחות או יותר 2-3 מעליי, ובערך 2 מתחתיי, שכבה של האנשים, כל הקבוצה הזאת שבאה אל הפנטום כתוצאה מהעובדה שהיה צריך לעבות את הפנטום, כי המטוסים הגיעו בקצב גבוה והיה צריך להכשיר הרבה מאוד אנשים, והביאו את הטייסים הטובים והביאו את קורסי הנווטים המהירים האלה שקיצרו אותם וכדומה, ונותרה קבוצה של שכבת גיל מאוד מאוד דומה, שהיא גם חברתית חברה, שהיא גם חלקים ממנה, לא כולה כקבוצה גדולה, אבל חלקים ממנה היא משתפת, מדברים ביחד על הקושי, מדברים ביחד על החוויה, מדברים ביחד על הרצון להפיל. 201 רצתה להפיל אווירונים מתוך הבנה שזה תכליתה של טייסת קרב, שזה תכליתה של טייסת יירוט, שזה תכליתה של טייסת קו ראשון. לימים אני אשמע ואנחנו נשמע כל מיני ביקורת כזו או אחרת שטייסת 201 היא הטייסת שספגה, השנייה ברשימה שספגה את מספר העבדות הגדול ביותר בחיל האוויר. אנחנו איבדנו 14 מטוסים במלחמה, אני לא סופר את המטוס האחרון בהתשה הסורית.
איבדנו 15, אבל בלי המטוס הזה 15, איבדנו 14 מטוסים במלחמה. היו טענות מאוד בסיסיות, רציניות, כאלו או אחרות, לא נכונות, שזה היה בגלל שטייסת 201 חיפשה מיגים. חיפשה מיגים היא הסתבכה בקרבות אוויר. אז אם נעשה רגע סדר, 14 מטוסים, 8 מטוסים נפלו ב-201 מנ"מ. זה לא מלחפש מיגים. עוד 3 מטוסים נפלו מטקה, מטילי קרקע אוויר. אני אומר שלפני איזה חצי שעה פחות או יותר שדיברנו, אני קצת שכחתי או לא דיברתי לעומק על ה-SA6 בטקה. SA6 זה טיל שכמעט לא ידענו עליו שום דבר, וששאלת אותי על מכשיר ההתראה, לא אמר לך, כן אמר לך וכדומה, אני די שכחתי לציין שם את ה-SA6, שמכשיר ההתראה על ה-SA6 לא אמר כלום, כי לא ידענו את הפרמטרים, לא ידענו מי איתו, מה איתו, היה כוכב חדש בזירה, לא ייחסנו לו את הכבוד המגיע לו, לא חקרנו אותו מספיק טוב, לא נערכנו אליו מספיק טוב, אני יודע להגיד את זה הרבה בדיעבד, כי מה שעשינו אחרי מלחמת יום הכיפורים, אנחנו למדנו את הטקה הזה על הקרביים ועל כל חוט וחוט כמעט, שיש כמעט בכל טיל וטיל. והיינו ב3 מטוסים בטקה ו3 מטוסים נוספים באוויר אוויר. כן, נפלנו באוויר אוויר. אבל באוויר אוויר שוב, לא כתוצאה מהעובדה שחיפשנו מיגים כמו שהיו כאלה שסברו שבגלל זה אנחנו נפלנו, אלא באוויר אוויר שלא הוכחנו בו רמת טיסה מספיק טובה, ואו לא הוכחנו רמת הובלה מספיק טובה, וגם רצינו להפיל. שילוב של 3 הדברים האלה ביחד. לא נפלנו בשום מקום שבו היה הפוטנציאל הכי גדול ליפול באוויר אוויר כתוצאה מהעובדה שמחפשים מיגים, וזה בתקיפת שדות תעופה. אתה תוקף שדות תעופה, מעל שדה התעופה בסביבתו, לידו, יש הגנת שטח של מיגים. המטרה שלך היא לפגוע במסלולים, או לפגוע בדירים של המטוסים. אתה בא עם פצצות. הסיכויים שלך להיכנס שם לקרב אוויר הם מאוד גבוהים. אם אתה מחפש מיגים על חשבון המשימה הזאת, שקוראים לה לתקוף את השדה, אתה תמצא את המיגים ולא תתקוף את השדה. למה? כי הם שם. אנחנו ידענו שהם שם, ראינו שהם שם ונכנסנו לתקיפה. ואם הסתבכנו באיזשהו קרב אוויר אחרי זה, זה היה כתוצאה רק אחרי התקיפה, לא נפלו לנו מטוסים בתקיפות שדות תעופה. נפלו לנו מטוסים ב3 גיחות או ב2 מבצעי אוויר תאורים. אחד בהגנה על הפשיטה על החרמון, יומיים או יום אחד לפני סיום המלחמה, שגולני והצנחנים עולים אל החרמון ואל החרמון הסורי, והמיג 17 הסורים מגלים את זה, תוקפים שם או מנסים לתקוף את כוחותינו עם חיפוי של מיג 21, 201 עושה שם פטרול ומאבדת שם את איתמר ברנע זיכרונו לברכה וגיל הרן זיכרונם לברכה בקרב אוויר, שהם נשלחים לקרב אוויר יהודי ונופלים בגלל הרצון שלהם לחפש איזשהו מיג כזה או אחר. אז כן, יש כאן את הרצון לחפש מיג, אבל יש כאן גם חוסר מחשבה מצד טייס שבעצם הולך ונלחם לבד. וקרב אוויר נוסף הוא קרב אוויר באמצע הדלטה של רביעת מטוסי קורנס שמגיעה לדלטה מתוך מגמה להגן על תוקפים ולא מבצעת את משימת ההגנה, מסתבכת בקרב אוויר ונופלים לה 2 אווירונים. איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה מספר לי פה על תפקידו של חיל האוויר ותפקידה של הטייסת, להשמיד שדות תעופה, לפגוע במערך הטקה והנ"מ, להפיל מטוסים, ואני לא שומע ממך שהתפקיד הוא לעזור לכוחות הקרקע, בקרבות השריון שין בשין, לחסל מפקדות בקרקע, מערכות שליטה. תרחיב לי על העניין הזה בבקשה. בחיל האוויר היו בעצם 390 האווירונים שלו נחלקו פחות או יותר לחצי מהמטוסים שעיקרם היה בעיקר סיוע לכוחות היבשה, שהיה בעיקר מטוסי העית וקצת ממטוסי הנשר של אז, קצת, לא כולם,
החצי השני פחות או יותר. עיד זה הסקיוק. החצי השני פחות או יותר, אני מדבר בצורה מאוד מאוד גסה, זה טייסות הפנטום, וטייסות המיראז' שחק נשר, החלק האחר. שחיל האוויר הגדיר את משימותיו באותה תקופה, הוא הגדיר את משימותיו, היו לו 10 משימות, אני לא אמנה את כל 10, 4 הראשונות שבהם היו, לפי הסדר הזה, הראשון היה הגנת שמי המדינה, בראש ובראשונה, השני היה השגת עליונות אווירית, השלישי היה השגת עליונות אווירית, אפשר היה לחלק אותה לשניים, בסדר, אז כזה 2 כוכבית, 1 היה תקיפת מערכי טקה לצורך השגת עליונות אווירית, ואחר כך ביצוע סיוע יעיל לכוחות היבשה, 2 תקיפת שדות תעופה על מנת למנוע מכוחות האויב לתקוף אותנו, ועל ידי כך לתת לכוחות היבשה גם כן את מרווח הנשימה הטוב להם. כלומר, בצורה עקיפה בשתי המשימות האלה כבר מתחבא איזשהו סוג של סיוע, אבל זה בהיקש לוגי, וזה לא לשם שאלת, לא לשם התכוונת. אתה התכוונת לפצצות שינחתו על הראש של האויב. והמשימה השלישית, סלש הרביעית, בסדר, כי הם היו לשם כוכבית, הייתה סיוע לכוחות היבשה. משפט מספר 1, סיוע לכוחות היבשה במלחמת יום הכיפורים בוצע בצורה, אתה לא איך מתבטאים, כן? אם אני אתבטא בקיצוניות אני אגיד כושלת. אם אני אגיד פחות בקיצוניות אני אגיד עשינו את זה לא מספיק טוב. ועכשיו רגע תרשה לי לדבר על מספרים, אני אחדור לתוך 201 ואגיד לך. 201 עשה בערך 750 גיחות, בערך. בתוך ה-750 גיחות האלה, בתוך ה-750 גיחות האלה בערך, יש כ-200 גיחות לאוויר אוויר, מכל מיני סוגים אוויר אוויר, פטרולים בתוך שטח אויב, הגנת שמי המדינה, יום הראשון, כל מה שאתה ממריא אליו, ואין לך פצצות, יש לך רק טילים, אתה עושה כל מיני סוגים כאלה אחרים. 25%? יש 152 גיחות לתקיפת סוללות טקה, 152, מספר עצום, תחשוב כמה מאמץ השקענו. 20% מהגיחות? יש 120 גיחות תקיפות שדות תעופה, עוד 20%, ויש 190 גיחות לסיוע, ועוד 58 גיחות לתשתית ומתקנים. תשתית ומתקנים זה לקחת את צומת הקשר על גשר לא יודע מי את השני, איך קוראים לו שם, אבל זה הערוץ השני של הנילוס, הגשר הגדול שיושב על הנילוס, שאנחנו יודעים מ-8200 שיושב שם קו קשר מרכזי של הצבא המצרי מקהיר אל התעלה, אל החזית, ולנתק אותו על מנת שהקשר יעלה לאוויר. זה ממש עומק מצרים. זה לא טקה, זה לא שדות תעופה, זה תקיפת מטעני תשתית פרסה. יוצא לשם לרביעייה, מוריד את הגשר, משמיד את צומת קשר הזו, מכאן. דוגמה אחרת, מתקני הנפט בטרטוס. אנחנו הדלקנו את מתקני הנפט בטרטוס ובלטקיה. מדליקים אותם, ממש. סוריה. זה לא סיוע לכוחות? לא אמרתי את זה כסיוע. אני מסביר לך פשוט למה אני קורא מתקנים. ועוד 190 גיחות סיוע. עכשיו, אתה שואל אותי, תגיד, אז למה? 190 גיחות, איך אתה לא מזכיר את זה? למה אתה לא מדבר על זה? אחד, לא עשינו את זה טוב. אנחנו טסנו... אז זה סיבה לא להזכיר את זה? תראה, אל תיתן לי עכשיו ציונים על מה עשיתי ומה לא עשיתי. אני אומר לך שעשינו את זה לא טוב. עשינו את זה לא טוב, אז לא בדיוק תרמנו למאמץ המלחמתי של מדינת ישראל. חד משמעית. לא תרמנו מספיק טוב למדינה. כי זו הייתה בדיוק ההרגשה של הירוקים, ואני אחד מהם על הקרקע. 100%. אין לי בעניין הזה שום דבר. אני מדבר על 201, אני חושב שאני יכול לדבר בשם כל מערך הקורנס.
יש לי דוגמה בדיוק הפוכה, שאנחנו טסים, 107 ראשונה, אנחנו שניים אל צומת רפיד, וממש עוזרים שם בקרב הידוע, שהוא הקרב של החבר קהלני, בחטיבה 7, ביום שהם עוצרים בעמק הבכה את הזה, וגם דרומה לו. אז גם על זה דוגמה, ספקטור כותב על זה בספרים שלו, אנחנו ב-201 באים כרביעייה שנייה אחריו, לא כותבים על זה כל כך בספרים, לא מתהדרים בזה. בגדול עשינו סיוע לא טוב, חד משמעית, אין פה. אגב, נובע לא מעט מהעובדה שהקשר בינינו לבין הירוקים, או הקשר בין הירוקים לבינינו, היה בין כושל לעגום. אף אחד לא ידע להגדיר איפה המטרות, השפה המשותפת לא הייתה שפה משותפת, הבלבול היה גדול, היו טעויות מאוד מאוד גדולות, עד שהדבר הזה התארגן זה קרה עד לסוף, ושזה קרה בסוף, אני אספר לך הגיחות האחרונות שלי במלחמה, הם לבוא בגובה גבוה, 18,000 רגל, מעל הארמיה השנייה ומעל הארמיה השלישית, הטקה כמעט איננו מחוסל, חלק אנחנו חיסלנו, חלק אתם הירוקים חיסלתם במעבר אל הגדה המערבית של התעלה, באים בגובה כדי לא להיפגע בנ"מ, נ"מ היה להם כל כך הרבה שכבר ממש ידענו שאנחנו צריכים להיזהר ממנו, לא כל כך מצליחים להבין איפה המטרות, לא כל כך מצליחים לזהות את המטרות, וזורקים חימושים לא מתאימים, איזה חימושים? פצצות ברזל, בדיוק של 25 מטר, טנק מחופר היטב, זה עושה לו מעט מאוד, ממש מעט מאוד. אז אני לא יכול להתהדר בזה שגיחות הסיוע שלנו היו טובות, למרות שעשינו הרבה, למרות שהיה מאמץ לעשות, אתה מבין, זה לא שברחנו מזה, וטייסות הפנטום הם האחרונות בשורה שתרמו למאמץ הזה, ובכל אופן 201 יש לה, לא זוכר כבר כמה זה יוצא באחוזים, נתח לא קטן בסיוע, אבל הקדמתי ואמרתי לך, הוא היה לא אפקטיבי, הוא היה לא מספיק טוב. איפה הוא היה לא מספיק טוב? בצורה הכי בולטת שלו? בהתחלה, שהייתם צריכים אותנו יותר. אבל אני לא אקח אותך לדיון שלפני, משפט אחרון, הדיון שלפני היו לא מעט גנרלים, שבאו ואמרו אנחנו לא צריכים אתכם. לא מעט גנרלים, שאמרו הסדיר יבלום, אנחנו לא צריכים את חיל האוויר, תעשו אתם את המשימות שלכם, ואנחנו אמרנו נכון, אנחנו צריכים בהתחלה להשמיד את הטקה, ואז בפאזה הבאה, פאזה יום, יומיים, לא יודע להגיד כמה, 3, אנחנו נראה לכם מה זה סיוע, כי יהיה לנו חופש טיסה, חופש טיסה בדיוק כמו בששת הימים, נטוס מעל המיתלה, ונעשה כל מה שצריך בששת הימים. פה נטוס מעל התעלה, נעשה מה שצריך. זה לא יתאפשר לנו, לא עשינו את זה. נגמרת המלחמה. בעצם ב-201 צריך לארגן אותה, צריך לסדר אותה. ואת זה עושה איתן, ועושה הגרעין הסדיר שנשאר, וחלק מההצחים שנשארים מבית ספר לטיסה להישאר בטייסת, ומתחיל תהליך של, שאומרים בנייה מחדש, אז זה נשמע כאילו הכל היה הרוס קודם, אבל זה לא היה הרוס, אבל צריך הרבה מאוד דברים לתקן, ולסדר ולמלא את השורות, ולהפיק לקחים ולתחקר, את זה חיל האוויר יודע לעשות טוב. הטייסת יודעת לעשות זה טוב, ומתחילים לארגן את השורות חזרה. אני נשאר בטייסת גם כן כסדיר, עד פחות או יותר מועד השחרור הצפוי שלי, כאשר מועד השחרור הצפוי שלי הוא נובמבר 1974, בין לבין אני מתחתן עם רלי במרץ, ובסביבות אוגוסט אני חושב שאני משתחרר. הייתה מלחמה, מציתי את עצמי, צריך ללכת לדרכי, כנראה ללכת ללימודים, וזהו, אני כבר אחרי הריגוש העצום הזה של המלחמה, להישאר זה דבר כזה כבר שלא כל כך עובד בחשבון. איתן מדבר איתי, רמ"ח קציני מדבר איתי בחיל האוויר, אומרים לי, מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה ללמוד ולהיות מהנדס? בוא תהיה מהנדס בחיל אוויר, יש פה אופק, יש כאן מה לעשות ברמה הטכנית, וגם בתור לוחם חשוב שתישאר. בסוף אני מגיע לרעיון אישי אצל עברי. עברי הוא סגן מפקד חיל אוויר באותם ימים. קורא לי,
יושב על הכיסא, מסתכל עליי בעיניים הכחולות והקרות שלו, אומר לי, זה לא השעה שעוזבים את חיל האוויר, זה לא השעה שעוזבים את הצבא, זה לא נכון לעזוב עכשיו, זה לא נכון ללכת, מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה ללכת ללמוד? לך ללמוד. וזה משאיר אותי בצבא עד סוף עוד 12 שנים. וזה משאיר אותי גם אחרי עוד יותר מ-12 שנים, אבל בשיחה הזאת בעצם במרכאות חורצת את גורלי להיות איש צבא הקבע, ולהישאר בצבא ולהישאר בחיל האוויר. כאשר מה שאני רואה ככה כזה אחרי השיחה הזאת, שאני אהיה מהנדס ואני אהיה משהו כזה טכני, טכנולוגי, ואני אתפתח יותר בערוץ הזה. לא ראיתי, ואני חוזר על העניין של נווט עוד פעם, לא ראיתי את עצמי כמתקדם בערוץ הפיקוד, כי חשבתי שזה פחות מעניין אותי וזה גם לא היה כל כך מקובל. למרות שנווטים כבר התחילו, המשפט הזה של האבולוציה שאמרתי אותו בערך לפני שעתיים, התחילה כבר הסממנים הראשונים של האבולוציה וכבר נווטים כבר נהיו סמתי ב', יותר לדבר על עצמי בפוזיציה הזאת, אבל אני לא ראיתי את עצמי, אני ראיתי את עצמי יותר מתעסק בטכנולוגיה, יותר עניין אותי, רציתי אווירונאוטיקה פעם ועוד כל מיני דברים, ואמרתי מה אני רוצה ללמוד? אני רוצה ללמוד אלקטרוניקה. למה אלקטרוניקה? כי זה קשה. למה אלקטרוניקה? כי זה העתיד. נרשמתי לטכניון, הפעם קיבלו אותי בקלות בגלל ממוצעי תעודות בגרות וכל מיני שטויות כאלה, ואני עוזב את הטייסת באוקטובר ויוצא ל3 חודשים חופש, נוסע לארצות הברית ביחד עם רלי, עושה מחוף לחוף כזה באוטו, טייל 3 חודשים, רואה את כל אמריקה, חורש אותה בצורה מאוד מאוד פנטסטית, חוזר חזרה, ננעלת לי הברך שוב, מיניסקוס, מנתחים, מתחיל את הטכניון עם גבס כזה גדול עבה על הרגל, חודשיים קרקוע שוב פעם, לומד 4 שנים אלקטרוניקה, טס כל יום שישי בערך בממוצע, הייתה תקופה שהיינו שם אפילו יותר 5-6 סטודנטים מ-201, אז אפילו לפעמים היינו באים לטוס בצסנה, כלומר טסים בצסנה לחצור, זה מין פריבילגיה, אבל שלא נמשכה לאורך זמן, אלא הייתה בשאריות הראשונות של אחרי המלחמה, אחרי זה הפסיקו עם זה. 4 שנים בטכניון, הייתי סטודנט בינוני, קודם כל רציתי לחיות, 2 אלקטרוניקה זה היה קשה, 3 אמרתי לעצמי, הדרך שלי די ברורה, אני לאו דווקא צריך להיות כאן איזשהו מהנדס של ציון של 95, אז אני רוצה גם לחיות את החיים, נולד בני הבכור אסף, מסיים את הלימודים, חיל האוויר המסודר הזה, אני רק כאנקדוטה, הקדימו לנו את הדרגה, את קבלת הדרגה בערך בשנה, או טיפה פחות, תוצאה מהעובדה שעברנו מלחמה. אז קיבלתי את הסרן שנה מוקדם מדי, לפני טרום הסרן שלי, לפני הפזם, בחיל האוויר זה דבר מאוד מאוד מוגדר וברור הפזם, לא מקבלים לפני, אבל המלחמה הקדימו, ואז בלימודים הייתי צריך להחזיר את השנה הזאת, וגם להחזיר את עצם העובדה שלמדתי, ומי שלמד, גם הוא צריך להחזיר, אז אני נסעתי דרגות סרן, איזה 5 או 6 שנים על הכתפיים, סיימתי את הלימודים, חשבתי שאני הולך להיות קצין במערך הטכני, אמרו לי לא, רגע, גמרת ללמוד, עכשיו בוא תחזור שלם במרכאות המחיר, תהיה סמ"ט. הייתי בין ראשוני סמ"טי ב', לא הראשון, נווט בטסט 201, לא מתתי על זה, סמ"ט ב' זה האיש שמתפעל את הטייסת מבחינה תפעולית, מבחינת האימונים ושגרות האימונים, ומי טס מה, ואיזה סוג אימונים עושים. סמ"ט א' הוא המפקד של כל גף טיסה, מפקד טייסת הוא מפקד של גף טיסה וגף טכני, כך חיל אוויר פחות או יותר מסודר. ולקראת שנהיה שנה פחות או יותר, אז אמרתי,
למפקדים שלי, זהו, אני רוצה להיות בטכני, זו הייתה תוכנית השירות שלי פחות או יותר. אמרו לי, לא, יש לנו איזשהו תפקיד מאוד רציני במטה חיל האוויר, בוא תהיה ראש מדור א'. ראש מדור א' זה ראש מדור א' וענף קרב ומחלקת מבצעים, זה ראש המדור שאחראי על תקיפות, או על תכנון תקיפות הטקה, טילי הקרקע האוויר של האויב. את התפקיד הזה, גרי ארגון של חיל האוויר שבני פלד עשה אחרי המלחמה, מילאו אבי אמסל היה הראשון, ואחריו היה אמיר נחומי, ואחריו היה דני שקי, ואני הייתי הנווט הראשון אחרי שלושת הטייסים המעוללים האלה. אבי אמסל יצק לתוך התפקיד של רמ"ד א', תכנים מדהימים מחוץ לקופסה, עם גישות, עם שיטות מאוד מאוד חדשות ואחרות לאיך לתקוף טקה. וברגע שאמרו לי שזה התפקיד שרוצים שאני אמלא, אמרתי, בסדר גמור, תוך הבנה וידיעה שכנראה זה לוקח אותי מהחשיבה להיות קצין במערך הטכני של חיל האוויר, מחזיר אותי חזרה לתוך הנתיב והערוץ המבצעי. אנחנו מדברים כאן על שנת 1980, שזה 4 שנות לימודים שלי בטכניון, פלוס השנה של השמת ב' אחרי המלחמה, פלוס הטיול בחוץ לארץ. 1980 עד סוף 1982 אני ממלא תפקיד של רמ"ד א'. מלחמת שלג הראשונה? כן, אולי זה התפקיד המשמעותי ביותר שעשיתי בחיל האוויר בתור קצין בדרגת הביניים. לא בדרגות הבכירות, אלא בדרגת הביניים. התפקיד המשמעותי ביותר, אני לא מדבר על לוחם, כי לוחם זה לא תפקיד של מעמד, של דרגה, אלא של לוחם. אלא מישהו שיש לו גם איזושהי יכולת השפעה ויכולת עשייה ברמת דרג הביניים על העשייה שלו. אני אגיד שבמהלך הלימודים, אז עשינו הרבה תעסוקות קיץ, או כל קיץ היינו באים לטייס לתעסוקת קיץ, מה שנקרא. יצא לי בתקופה הזאת לקלוט בטייס 201 את הנשק המונחה הראשון, את האגרוף הירוק, או מה שנקרא לימים חנית יקרה. זה קירב אותי כבר למשפחה החדשה של איך מתמודדים עם סוללות טקה כבר בגישות שהן לא גישות של תקיפה ישירה, של לבוא מעל הסוללה, לזרוק מעליה את הפצצות וכמעט להיכנס עם המטוס לתוכה, אלא לזרוק את הפצצה מטווח שבו האם נסתכל רגע על היד בתנועות לא מגונות, זה הטווח של הטיל, אז אנחנו באים עם טווח של כל היד ומנסים להרוג את הסוללה מטווחים הרבה יותר רחוקים, מבלי להיפגע, עם לשרוד. וזה תחילת העידן של נשק מונחה בטייס 201, בטייסות פנטום אחרות זה נכנס לפני, כתוצאה מייצור מקומי של רפאל, עם מה שנקרא תדמיות, או חנית חומה, אגרוף חום. 201 יוצא לי גם להטיל את הפצצה הראשונה, גם כן חוויה מרגשת, ואני מדלג ישר לתוך רמ"ד א', רמ"ד א' זה עשייה טוטלית. זה עשייה טוטלית כי אתה בעצם אחראי על כל תכנון המבצעים והפקודות, ובתוך זה אתה גם מסתכל על איך מתאמנים, למרות שזה לא אחריות שלך, ואתה מסתכל על איזה אמל"חים מפתחים, למרות שזה לא אחריות שלך, יש לך יד ורגל בכל העשייה. התכנים של רמ"די א', האנשים יצקו לפניי לתוך התפקיד הזה, והזכרתי אותם בשמותיהם, היו מקיפי עולם, נושא ועשייה, אני נשאבתי לתוך זה, זה גם היה מעניין, זה גם היה מרתק, זה גם היה מאוד מאוד מרכזי. זה היה מאוד מרכזי ברמת עבודה מול, שוב אבי אמסל הרמ"ח מבצעים, דוד עברי מחה ישר. 1981 כמעט תוקפים את מערך הטקה שנמצא בגבול סוריה-לבנון, תחילת ההתערבבות שלנו וכל מה שקורה בלבנון, המבצע של תקיפת הכור דוחה את זה בשנה, וב-1982 זה השיא של התפקיד הזה, זה בעצם זה התכנון והניהול, לא הפיקוד, התכנון והניהול של כל מבצע תקיפת הטילים בשלג, נקרא הרצב 19, בסיכומו של דבר, ופה אני קצת אגיד מספרים שיבלבלו את כולם, כי כולם יש להם מספרים קצת שגויים סביב הנושא הזה.
אנחנו ביום הראשון מטפלים, רוצים לטפל בכל ה-19 סוללות, אבל משמידים רק במרכאות 13, אבל בהמשך הימים עד בעצם סוף חודש יוני, אנחנו מחסלים 21 סוללות. יש כאלה שאומרים הרצב 19 סוללות, לא, 21 סוללות, אבל לא ביום הראשון, אלא ביום הראשון פלוס פלוס פלוס, ועוד כמה ימים שאחרי. למעשה מנפצים כאן את כל התקווה הסורית, בעקיפין גם הסובייטית, של איך מגינים על כוחות קרקע, או איך מגינים על כל מיני מתקנים, על ידי זה שבמבצע, שאני יכול לקרוא לו ממש דמוי מבצע מוקד, ממש דמוי מבצע מוקד, עם הפתעה אחרת. למה הפתעה אחרת? כי בסיכומו של יום הסורים ידעו שיבואו לתקוף אותם. הם הביאו חטיבה נוספת שם לאזור, הם התכוננו, הם פעלו, הם עבדו, הם פעלו נגד כוחות הקרקע, הירוקים. הייתה שם מלחמה, היא עבדה, לא היה איזה משהו הפתעתי. אנחנו התנפלנו עליהם יפה. אני רואה בעניין הזה את אחד משיאי, קורא לזה הקריירה, לא, מילוי התפקיד שלי בחיל האוויר, מבחינת העשייה וכל מה שמתרחש בה. מה היה שם סוד ההצלחה בעצם? זה המבצע די פנומנלי, זה בתוך שנתיים עשו שני דברים מאוד מאוד מרכזיים בחיל האוויר, הזכרתי אותם. האחד היה תקיפת הכור, עם מטוסי F-16 חדשים. צריך לזכור גם זה שנים שחיל האוויר נערך לגמרי מחדש, הוא בכלל עזב את סיני ונכנס לתוך הארץ, ארץ הצבי מה שנקרא, בנה בסיסים, הוא עבר הרבה מאוד שינויים מפליגים באותה תקופה. אבל השינויים האלה מתחילים בעצם ביום הראשון של מלחמת יום הכיפורים הסתיימה. והגדולה של חיל האוויר, ואני אומר את זה לא כי הייתי קצין בו וכדומה, הוא חיל שמתחקר. הוא חיל שמתיישב, מפיק קודם כל מבין את הלקחים שהוא צריך להבין, מבין מה קרה, עכשיו מייצר תוכנית עבודה מאוד מאוד סדורה. תוכנית העבודה הסדורה הזאת באה ואמרה בעצם, אנחנו נכשלנו בתקיפת טקה. אני גם הזכרתי לאורך כל הדרך שתקיפת טקה הייתה אחת המשימות המרכזיות של חיל האוויר, קראתי לה 2 כוכבית כזאת שספרנו אותה, ובעצם אנחנו נכשלנו בה בדוגמן 5, במבצעים האחרים שעשינו אותם כבר כאלה מזעריים ויותר איטיים ויותר לאט, בחלק מהם נעזרנו בעיקר במצרים בכוחות הקרקע, שעשו בעיקר בגזרה הדרומית חלק מהעבודה שאנחנו רצינו לעשות לבד, והם עשו, ואנחנו אמרנו, אנחנו בעצם, עזר ויצמן סיפר את זה בלשונו הציורית, הטיל כופף את כנף המטוס. אנחנו ידענו שאם נמשיך לחיות במציאות מהסוג הזה, אז משפט הקיום שלנו בסכנה. זה דרבן את חיל האוויר למאמץ עצום. זה דרבן את חיל האוויר למאמץ עצום, שהוא יקצה לטובת העניין הזה את האנשים הטובים ביותר, שיפיקו את הלקחים, יתחילו לייצר את מה שצריך לייצר על מנת להתמודד עם הדבר הזה, וזה דרבן את חיל האוויר בכך שהוא יקצה לזה גם תקציבים, כסף. עכשיו הוא הלך ובעצם חיל, מהלך, יש לנו בין 73 ל-82, 9 שנים בערך, במהלך ה9 שנים האלה הוא התרכז באיך הוא הולך וממקד את הטיפול בסוללות הטקה ב4 מישורים עיקריים. מישור ראשון זה המישור המודיעיני. אנחנו פתאום הבנו שאנחנו מתמודדים עם דברים שנוסעים, נוסעים כל הזמן, הם כבר לא עומדים במחפורות. אנחנו מתמודדים עם דברים שנוסעים. הדבר השני, הבנו שאנחנו צריכים לייצר אמל"ח שיודע לפגוע במקום שאנחנו נשאר שרידים בו, שלא ניפגע. כי אם נפגע בסוללה, אבל גם אותו סיפל, אז תלוי באיזה יחסים, תלוי באיזה חקר ביצועים, אז אנחנו עושים בזה צורה לא טובה. דבר שלישי, אמרנו איך מתאמנים. איך מתאמנים כנגד הדבר הזה. גם עם מערכות הנשק שאנחנו מפתחים, וגם עם מערכות הנשק הישנות. למה מערכות הנשק הישנות? כי אם החדשות לא תעבודנה, או יהיה בהם איזשהו כשל, או מה, נלך כל הזמן לאיזשהו פולבק, לאיזשהו משהו שימשיך לנו. אמרנו איך שולטים בעניין הזה. יש כאן מין איזושהי מטריצה, מטוס באוויר, סוללה נוסעת. שני דברים דינמיים, איך מחברים ביניהם? צריך לעניין הזה מערכת שליטה, שהיא מערכת שליטה של זמן אמת.
והזמן אמת הזה גם צריך לחבר איזשהו אמצעי מודיעין שרואה בזמן אמת. שאומר, הנה סוללה, אבל הנה היא נוסעת. אווירון, יש סוללה והיא נוסעת. להלן, לכאן היא נוסעת, פה היא מתייצבת, פה היא עומדת, היא לא עומדת, יש לפגוע בה. צריך את המשולש הזה לסגור. זה סוגרים דרך מערכת ממוכנת, דרך מערכת ממוחשבת. מערכת הממוחשבת הראשונה בחיל האוויר לשליטה, שנוצרה לשליטה בכוח אל מול מטרות נאות, הייתה המערכת, שנקרא מערכת פריסקופ, לשליטה בכוחו של חיל האוויר או במטוסי חיל האוויר, לתקיפות טק"א, תקיפות יהודיות. כל התצריף הזה של מודיעין ואמל"ח וניסויים ומערכות שליטה, כל זה ביחד במאמץ מאוד גדול שמרוכז כולו במחלקת מבצעים בחיל האוויר, שמרוכז כולו על ידי ראש מדור א', שהזכרתי אותם בשנותיהם וכדומה כפי שהם התפתחו, שזוכה לגיבוי פיקודי ולהבנה פיקודית וכדומה של צמרת הפיקוד העליון של חיל האוויר, שרואה בזה ריכוז מאמץ הכרחי, חיוני ונדרש, זה בעצם במרכאות הסוד הגדול. זה מה שהביא את חיל האוויר, להפיק את הלקח, ולהגיע לאן שהוא הגיע סביב הדבר הזה. את הפירות של זה רואים עוד היום, שאומרים לסגור מעגל, את המעגלים הראשונים סגרנו ביוני 1982 בתקיפת ה-SA-8, שעמד זהבן, המזל"ט הראשון של מדינת ישראל, שראה את ה-SA-8 הראשון איך הוא נוסע, אמר למישהו, שימו לב, הוא נוסע ומתחבא מאחורי העץ השלישי, תזרוק את הפצצה על העץ השלישי. פצצה עפה על העץ השלישי והשמידה את ה-SA-8 שמאחוריו. בנשק מונחה של היום, שהוא היום יותר אוטונומי ופחות צריך את הנווט לטובת העניין הזה, הוא טס לבד ולא צריך ניהוג, אז הנווטים ניהגו יותר את הפצצות. היום זה קצת אחרת, או כמעט אחרת. זה היצירה של כל השנים האלה שהביאה לדבר הזה שנמשכת עד היום. הסיום הזה של המחלקת מבצעים הוא בסוף 82 פחות או יותר, זה סיום של שיא מבחינתי. עצם העובדה שאתה מגיע, זה כמו אחרי מלחמה, שאתה מגיע אחרי שאתה מתכנן מנהל כזה דבר, עם הרבה סמכויות, למרות שיש לך מפקד מעליך, מפקד של תא השליטה היהודי בטובת העניין הזה היה אז אביהם סלע, אבל אני די ניהלתי אותו, את כל האופרציה הזאת, הוא היה מפקדי, שם, נוכח, זה שיא, ואחרי השיא אז מה נעשה? אני כבר לא אגיע כנראה לערוץ הטכני, אז אמל"ח, פיתוח אמצעי לחימה. אני מבלה שם שנה, בתור ראש מדור מטוסי קרב, טס על F-18, רואה חיים קצת, או ספרות קצת אחרות של עיסוק, אבל פרק זמן מאוד מאוד קצר, מציעים לי קידום, אומרים לי בוא תקבל תפקיד סגן אלוף, אני מקודם לסגן אלוף ונהיה מפקד בית הספר, מפקד מגמת יסודות בבית הספר לטיסה. מגמת יסודות זה מגמה מאוד מאוד מבוזרת, אז עוד היום היא עסקה בכל מיני דברים שהם לא טיסה בבית הספר לטיסה. היא עסקה בשלב המיון של הפייפרים, היא עסקה בלימודי קרקע, היא עסקה בלימודים, אז עוד לא היו, אבל החצי אקדמיים שהתחילו, היא עסקה בהכנה לתרגילי שבי, היא עסקה בחינוך הקצין, היא עסקה בכל אותם נושאים שמדובר באישיות של פרח הטייס, ולא במקצוע הטיסתי שלו. חשוב לזכור, ואני אולי לא ציינתי את זה בתחילת דבריי, לבית הספר לטיסה יש השפעה מאוד מאוד, השפעה עצומה על החניך. אתה נכנס לשם א', אתה יוצא משם בכלל תתווה, ואם לא לדבר ת', אתה יוצא אחר לגמרי. קודם כל זה המון זמן, אני הייתי 20 חודש שקוצרו ל-16, שהייתי מפקד מגמת יסודות זה כבר היה 24 חודש, היום זה בכלל 36 חודש עם שנת לימודים אקדמיים. זה תהליך שמלמד אותך בית ספר לטיסה, הוא שם לך קודם כל את התחקיר בראש, הוא מלמד אותך מה זה תחקיר, איך לתחקר, זה מלווה אותך כל ימי חייך, מלמד אותך דיוק בזמנים, מלמד אותך הופעה, מתחיל להכניס לך את התרבות הארגונית של חיל האוויר לראש. התרבות הארגונית של חיל האוויר לראש זה מין איזה מילת קסמים כזאת אפופה, אבל יש בה הרבה מאוד תוכן והרבה מאוד מוצקות.
החל מהעובדה של לשבת בחדר תדריכים, והיכולת שלך בתור סגן להגיד לסגן אלוף ולאלוף משנה שטס איתך, חבר יקר, טעית, לא המפקד טעית, אתה טעית בזה שפנית ימינה או פנית שמאלה או עשית לא נכון. דברים שהם ברמת פתיחות מאוד מאוד גבוהה. תרבות שעניינה לדבר, תוצאה מהעובדה שפשוט אין לנו ברירה אחרת, ולהבין שהאגף הטכני שלנו אנחנו תלויים בו, שבלעדיו אנחנו אין לנו משפט קיום, ממש. אתה סומך עליו, אתה יודע שמה שהוא עושה הוא עושה כנראה מצוין, אחרת אתה לא יכול לטוס. אז זה ללמד על היחסים הקרובים האלה שאתה צריך להיות קרוב איתו, למרות שלפעמים יש תחושה מאוד מאוד קשה בין צוותי אוויר, או הייתה לפחות בעבר בין צוותי אוויר לבין צוותי הקרקע, אלה הם פריבילגיים, אלה הם כאלה וכדומה, כל מיני. ספר לטיסה מנסה לחנך אותך שזה טיפה אחרת, בטח גם בהמשך הדרך. עבודת צוות מהי? אנחנו עובדים עבודת צוות, מה זה צוות? כל מה שמשתמע מכך. שנתיים נהדרות בבית ספר לטיסה, גם שנתיים יחסית רגועות, שנתיים ללא מתח מבצעי, שנתיים של הדרכה, שנתיים של לראות חניכים שאתה ממש לראות איך הם מתעצבים ואיך הם אומרים, כיף גדול. גומר את זה כתפקיד סגן אלוף ראשון, נולדת ביתי סמדר, ואני עובר חזרה למטה חיל אוויר. בתפקיד ראש ענף תכנון במחלקת תואר בחיל אוויר. אני נורא מתנדנד, אני רוצה להיות עוד פעם באמל"ח, כי אני חושב שזה הכיוון שלי, טכנולוגיות, פיתוח, מהנדס, כל מה שמתקשר לזה. משכנעים אותי שאני צריך לקבל עוד צד במשוואה הזאת, או עוד צד בכל הכדור הגדול הזה שקוראים לו חיל אוויר, זה הצד של להבין קצת במשאבים, הצד של להבין קצת בכוח אדם ובכסף. זה תואר, זה תכנון ארגון של חיל אוויר. אני בעצם שם ראש ענף תכנון שנתיים, ואחר כך עוד 3 שנים רמ"ח תואר, ראש מחלקת תכנון וארגון. פותח לי צוהר מאוד מאוד גדול לפוליטיקה, פותח לי צוהר מאוד מאוד גדול לאינטריגות של מטה, פותח לי צוהר מאוד גדול למערכת יחסים עם הצבא הירוק, עם אג"ת ועם אכ"א, ועם כל מי שידוע על המשאבים ואיך להתווכח איתם, איך להריב איתם, איך לנסות לסדר אותם, כי הם כל הזמן מנסים לסדר גם אותך. ומלמד אותך, אני יכול להגיד פעם ראשונה שלימדו אותי על החיים. פעם ראשונה שאני בחיל אוויר בצבא לומד על החיים, לומד שהחיים זה לא רק, זה קודם כל להרוג את האויב, חד משמעית, כי אתה בצבא, אבל מאחורי ומלפני ומצדדים יש עוד המון פנים לעניין הזה, והפנים לעניין הזה למשל זה בניין הכוח. מחלקת תואר זה הרבה מאוד בניין כוח, זה הרבה מאוד כוח האדם, זה הרבה מאוד תוכניות ארוכות טווח, זה הרבה מאוד אסטרטגיה, דברים בסגנון הזה. מסיים 3 שנים כרמ"ח תואר, ואז אני אומר לעצמי, אני כנראה כבר על סף שחרור, אני מתקרב, אני אוטוטו, אבל עוד לא. יש לי עוד תפקיד אלוף משנה אחד לעשות, כי זה תפקיד אלוף משנה ראשון, מה אני אעשה בו, ולא משתחררים כל כך תפקידים, ולעומת זאת צץ איזה רעיון לך תלמוד בפום צרפת. מבע על צרפת, פום צרפת, בית הספר הגבוה למלחמה בצרפת, בפריז. אני אומר, יש שם שנה נפלאה, נהדרת. חוזר לארץ, ואף לערוץ אחר לגמרי, שלא נרחיב עליו את הדיבור של פיקוד על כנף 2, שזה עולם תוכן אחר לגמרי, ובדברים האלה אני אולי קצת, מה, מי, מו, לא מדברים על זה. עושה שם פיקוד של 3 שנים, מפקד על אנשים, הכיף של הפיקוד, הכיף של להיות אחראי גם על עולם של עשייה מבצעית, גם על עולם של אנשים והבעיות שלהם והחוזקות שלהם והחולשות שלהם, כל מה שיפה בפיקוד. ואחרי זה מתמנה להיות ראש להק כוח אדם, דרגת תת-אלוף. אני במטה של חיל האוויר, הרצל בודינגר הוא מפקד חיל האוויר, והשרשרת של התעלים ומפקדי הבסיסים הם כמעט כולם אנשי 201 מהדור שלי, כמעט כולם. החל מדני חלוץ, ממשיך באבנר נווה, הולך לגילי רגב,
שהוא מפקד בסיס, והוא יחליף אותי בהמשך הדרך, וחיים גופן, שהוא מפקד בסיס גם הוא, וגם הוא איש 201, וגדעון אילת, שהוא גם מ-201, הוא מפקד כנף אחת, והוא יהיה הלמדן. יש אנשים שטענו נגד הדבר הזה, שאיזה מין, מה זה החונטה הזאת של 201 שהיא מנהלת את חיל האוויר? אבל יש כאלה, בודיגר הסביר לי פעם שיש כאלה תקופות בחיל, פעם הייתה תקופה כזאת שכל ותיקי או בוגרי טייסת 101, המיראז'ים, המעוללת, רצו למעלה בפיקוד על חיל האוויר, ופה התראה איזשהו צירוף מקרים כזה או אחר, שאני לא יודע לעמוד על סיבותיו עד עכשיו במדויק, שזה אנשי 201. למעשה שום דבר מלימודי האלקטרוניקה לא בא לידי ביטוי בהמשך הקריירה הצבאית. בצורה ישירה בכלל לא, בצורה ישירה. בצורה עקיפה המון. כל מה שעשיתי, מי שגמרתי ללמוד, החשיבה ההנדסית, הדיוק, ההיבט הטכנולוגי, ההבנה של לשבת בדיונים שיגידו לי CCD או אינפרארד בתחום הקצר, או כל זה, זה לא היה כזה נבוט בראש, זה היה בדיוק הבנתי מה אומרים לי, בדיוק הבנתי קשיים, ובדיוק הבנתי מכשולים, ובדיוק הבנתי חוזקות. זה עזר לי מאוד. אבל לתכנן, או לתחזק, או לעשות דברים בסגנון הזה, מה שחשבתי שאני אעשה. לא עשיתי, במובנים מסוימים מתוסכל, אבל לא עצוב. לא במובן מקצועי, טיפה מתוסכל, אבל לא עצוב. הלכתי לדרך. האלטרנטיבה שנוצרה, את האלטרנטיבה מאוד טובה, אני לא מתלונן על שנייה. בכלל כל השירות שלי, אני מרגיש שחיל האוויר נתן לי המון. גם אני נתתי לו כמה פיסות פה ושם של כל מיני דברים, אבל חיל שתרומתו לי באופן אישי, במובן האישי שלי, היא אדירה בהתפתחות האישית שלי, בתור בן אדם, בתור קצין, בתור מי שחווה תרבות ארגונית, בתור מי שחווה ערכים, בתור מי שגם, זה מובנים מסוימים גם השירות הצבאי אפילו במרכאות סידר אותי קצת, לא סידור בחיים כמו הייטק, לא סידור כמו זה, אבל היו לי ילדים, בניתי בית, אשתי, ומעל הכל יש לי חוג חברים, נהדר, שחוג חברים שהם בוגרי טייסת 201 שנקרא עד היום פורום בירה, אנחנו נפגשים פעם אנחנו מתפטפטים על כל העולם ועל כל מיני בעיות ועל כל מיני עניינים, חברים זה דבר מאוד מאוד חשוב. לדעתי גמרנו. איציק, השתחררת מהצבא באיזה שנה? השתחררתי פורמלית מהתפקיד ב-1996, סיימתי את התפקיד שלי מחצית 1996, חופשת שחרור כל הדברים האלה עד 97 בערך, תחילת 97, אמצע 97, ואחר כך הלכתי לעבוד עם אביהם סלע, בגין מעבר משותף שלנו, בגין הידידות, זו הייתה מין חברת ייעוץ כזו שלו שהוא היה. התעסקתי קצת בייעוצים, לא אהבתי, שון המטה, לא בדיוק ידעתי, הייתי כנראה מתאים לזה, לא התערבבתי עם העניין הזה יותר מדי טוב, מכל מיני סיבות שאני לא אכנס אליהם, אבל הייתי שם 2.5 וחיפשתי תפקיד קצת יותר מעשי בניהול, ולא הייתי מנהל, חיפשתי ניהול. באיזשהו מקום אולי הייתי צריך לחפש משהו יותר מנהל, וצריך יותר להרטיב את הידיים והרגליים, אחרי השחרור, אבל לא עשיתי את זה, והלכתי למקום קצת יותר מוכר עם אנשים יותר מוכרים, אביהם סלע. ועזבתי והלכתי והייתי איזה שנה, ניהלתי את אזור המרכז של הטלוויזיה בכבלים כאן בתל אביב, ומשם הפכתי להיות המשנה למנכ"ל אל על, הייתי משנה למנכ"ל אל על 5 שנים. מי היה המנכ"ל אז? בעצם עמוס שפירא, אבל דקה לפני היה דוד חרמש, הוא הביא אותי בעצם, דוד חרמש הוא איש מהירוקים, מאקה. הוא הביא אותי, אבל הוא היה פרק זמן מאוד קצר, ואת מרבית העבודה שלי שם עשיתי עם דוד חרמש, עם עמוס שפירא. אחר כך אל על בעצם הופרטה, ושהוא הופרטה אז השתנו שם כל מיני יחסי כוחות וכל מיני דברים כאלה, אז עזבתי, והחלטתי שאני עכשיו לא רוצה יותר בוסים מעל הראש, והתחלתי להתעסק קצת בייעוץ לתעשיות ביטחוניות ולכל מיני ערוצים ביטחוניים כאלה או אחרים, אבל במסגרת עצמאית לגמרי. הייתי
מעורב מאוד בכמה פרויקטים מסווגים, הייתי מעורב מאוד בפרויקט מגן רקיע, שזה פרויקט הגנת התעופה האזרחית מפני טילי כתף, באלופ, שזה בעצם אלביט. התחלתי להיות חבר בדירקטוריונים, כאלו או אחרים, אחרי מנוי בית שמש, אורט, האקדמיה למשפט ועסקים, ואקדמיה למוזיקה ומחול, דברים בסגנון כאלה, חלקם אגב הם כאלה פרו בונו בכלל, ללא תרומה שלי להביא את הניסיון הארגוני שלי, להביא את הניסיון שלי בכל מיני מערכות גדולות או בינוניות, לטובת העניין הזה. נולד להיות בן צעיר, ככה בין לבין שמה, שכחתי להזכיר אותה, זה חובה, שלושתם אגב חיל אווירניקים, צורה כזו או אחרת, אז יש דור המשך גם. ומתישהו, ב-1985, עברתי ליבנה, לשכונה הצבאית של יבנה, פרויקט הצבאי של יבנה, את הפרויקט הזה לפני 5 שנים, כלומר, ב-2019 עזבתי וחזרתי לשכונה שלי, לשדרות רוטשילד, ליד מקווה ישראל. שמח מאוד לצד שעשיתי, מאוד טוב. איציק, אני רוצה מאוד להודות לך על הרעיון הזה. נתת לנו סקירה ממש מאלפת על חיל האוויר מבפנים, על מלחמת יום כיפור, שלג ואחריו, ואני מאחל לך בריאות טובה עם חיי משפחה טובים. אז תודה רבה. לפני התובנות או אחרי התובנות? אחרי. אני אגיד לך עוד מילה אחת על תובנות, תכניס את איפה אתה רוצה. תמיד יהיו הפתעות. החוכמה היא להיות מוכן להפתעות. תמיד יהיו הפתעות. שחר ההיסטוריה יש הפתעות. מי שפה כועס נורא על זה שהיו הפתעות וכדומה, הוא כועס לא במקום הנכון. כעס הוא לא למה הופתענו, כעס הוא למה לא היינו ערוכים נכון להפתעה. זו הבעיה המרכזית שלנו, זו הייתה הבעיה המרכזית שלנו ביום כיפור, זו הייתה הבעיה המרכזית שלנו בהפתעה הנוראה הזאת של 7 באוקטובר. רציתי להגיד את זה, תכניס את זה איפה שאתה רוצה, אם בכלל, לא משנה, זה בסדר, אבל אם יש משהו בתפיסת העולם שלי, זה צריך להיות ערוך להפתעה. כי אם חברים היו מבינים שיכולים, אבל מטבע הדברים, אנשים נהיים שאננים, כל מיני, אבל זה כבר סתם.